פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת עקב שנת תשפ"ג. השבת היא השבת השנייה מתוך שיבה דנחמתה. בהפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו, לאחר שקראנו בשבת שעברה, נחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם, אומר הנביא בהפטרה שנקרא השבת שכנסת ישראל מסרבת להתנחם. אומרת כנסת ישראל, ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכחני. כנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא שההרגשה שלהם, שהקדוש ברוך הוא שכח אותם, והקדוש ברוך הוא נטש אותם. והתשובה שהקדוש ברוך הוא אומר בשם, הנביא אומר בשם הקדוש ברוך הוא, התשכח אישה אולה מרחם בן בטנה? האם אישה יכולה לשכוח את הילדים שלה? גם אלה תשכחנה ואנוכי לא אשכחך. אומר הנביא, אין לכם מה לדאוג, הקדוש ברוך הוא לא ישכח אותה. מה הראיה? אין על כפייך חכותיך, חומותייך נגדי תמיד. כביכול הקדוש ברוך הוא חקק אותנו על הכף שלו. דבר שנמצא חקוק על הכף, אתה זוכר אותו תמיד. לאחר כמה וכמה פסוקים, מסכם הנביא, שמו אליי רודפי צדק, מבקשי השם. הביטו אל צור חוצבתם, ואל מקבת בור נוכרתם. הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתיו, ואברכהו והרבהו. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, ויעשה מדברה כעדן, וארבתה כגן השם, ששון ושמחה יימצא בה, תודה וכל זמרה. זה הסיום. ההפטרה הזו, דרך אגב, משתרעת על פני שלושה פרקים, גם ממתת, נון, נון א', בספר ישעיהו. היינו רוצים לעמוד קצת על המילים הללו שמופיעות כאן בסיום הפרשה, שהנביא שולח אותנו להביט אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם, ולהבין מה מונח כאן. בראש ובראשונה יש כאן תשובה לאלה שאמרו, ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכחני. וזאת למה? אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תתבונן על אברהם אביכם. האם ראית בו פעם ייאוש? אברהם אבינו עד גיל 75 שנה, כידוע לכולם, נגלה אליו הקדוש ברוך הוא פרשת לך לך, ואומר לו, לך לך מארצך, ואברכך, ואגדלה שמך, ויהיה ברכה. מבטיח לו הקדוש ברוך הוא בנים, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא פרנסה, ומבטיח לו הקדוש ברוך הוא פרסום. לכאורה, שלושת הדברים האלה לא נתקיימו בו באברהם אבינו. כל מי שמתבונן יודע שאברהם אבינו הגיע לארץ ישראל לחיל רעב. וברגע שהחיל רעב, מה קרה? לאברהם אבינו לא היה מה לאכול, ובאותו רגע שאברהם לא היה לו מה לאכול, היה צריך לרדת למצרים. ירד למצרים, ושם היה צריך בינתיים, עד שהוא חי פה, לשלם בכספו את תקופת הרעב הקשה שהייתה בארץ ישראל, והיה כמעט מזבז את הכסף שלו על כל מה שהיה צריך לשלם כאן, כשהוא חי כאן בשנות רעב. יורד למצרים, אז בראש דבר אין לו, ברכה בממון אין לו. קדוש ברוך הוא הבטיח לו ברכה בממון, וכל הכסף שלו הלך בימי הרעב. הברכה הבאה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו פרסום. איזה פרסום? הפרסום היחיד שהוא זכה, שהוא עובר במעבר הגבול ופותחים את הקופסה, ששם הוא שם את שרה, ואז כולם יודעים שהרב של היהודים ניסה להבריח את אשתו בתוך קופסה. זה הפרסום הגדול, שהוא זכה בסייעתא דשמיא. והפרסום מאוד יותר גדול, כשהוא בא לארץ ישראל, אמרו לו כולם, שעד שהוא בא לפה לא היה רב, והוא הביא על ארץ ישראל רב. הוא זה שהביא, אתה הבאת עלינו רב. נו, אז יש ראש דבר שמה? אברהם אבינו זכה לפרסום, אנטי הפרסום שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו לכאורה. מה הוא עוד מבטיח לו? וחוץ מזה, גם תזכה לבנים, שם אתה זוכה לבנים, כאן תזכה לבנים. נו, כמה זמן אברהם אבינו חיכה מהברכה של הבנים? יש לו, גיל 75 קיבל את ההבטחה, עד ששרה ממנו אומרת לאברהם אבינו, תשמע, אני רואה שאני לא יולדת, בבקשה, קח את שפחתי, ויבנה גם אנוכי ממנה. אז איפה הברכה לבנים? ואברהם אבינו בברית בין הבתרים אומר לקדוש ברוך הוא, מי יירש אותי? דמשק אליעזר יירש אותי, אין לי שום סיכוי לילדים. פירוש הדבר, שאברהם אבינו לכאורה יכל לאבד תקווה. ומה כתוב? הקדוש ברוך הוא אמר, הנה, בעזרת השם, אתה תלד, הכל יהיה בסדר, חכה עוד 25 שנה, ואל תשאל אותי למה, אני לא אסביר לך עכשיו למה. לקדוש ברוך הוא יש דרכים משלו, כמו שהגמרא אומרת, חז"ל הקדושים אומרים, שהקדוש ברוך הוא רצה
שישמעאל ייוולד מן העורלה, ויצחק אבינו ייוולד כשאברהם אבינו מהול. אז הייתה כוונה, כקדוש ברוך הוא בכוונת מכוון, מתי הוא ייוולד יצחק אבינו. ולכן, אל תשאל את השאלה הזאת, הוא אומר, מה הולך כאן? הקדוש ברוך הוא מבטיח ולא מתקיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תגידו ששכחתי אתכם, ואל תגידו שעזבתי אתכם, הביטו אל אברהם אביכם ושרת יכולתכם, תראו בבקשה, שכחתי מאברהם אבינו, שכחתי מיצחק אבינו, שכחתי, הבטחתי להם, לא עמדתי בהבטחות שהבטחתי להם, אז מה אתם מתלוננים? אז בעצם הביטו אל אברהם אביכם ושרת יכולתכם, שאלה הפסוקים שמסיימים את ההפטרה, זה בעצם מענה לכנסת ישראל שאמרה, ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, ביטו אל אברהם אביכם ושרת יכולתכם, תגידו בבקשה אם הקדוש ברוך הוא שכח אתכם או לא. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא בפתיחת הפרשה. הפרשה שלנו נקראת בשם עקב, זה שם הפרשה, והיה עקב תשמעון, אומרת התורה את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד, אשר נשבע לאבותיך ואהבך וברכך וירבך וברך בבטנך, ופרי אדמתך, דגנך תירושך ויצריך, שגר אלפיך ואשתרות צונך, על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. המקום הראשון שבו מופיע עקב בתורה, המילה, אותיות עין קוף בית, מופיעים כבר בפרשת בראשית, הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. כבר שם מופיע האותיות קוף עין בית או עין קוף בית. אבל בניקוד של עקב, הפעם הראשונה שזה מופיע, מופיע אצל אברהם אבינו. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. כך נאמר בתורה בפרק חווה, פסוק ד', פרשת תולדות. כותב לנו רבי צדוק הכהן מלובלין, כלל, שאיפה שמופיע דבר פעם ראשונה, הוא השורש לכל התורה כולה. כך כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, הראיה שהוא לוקח מגמרא, במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, הרואה ט' בחלום, יצפה לטובה. אחד רואה את האות ט' בחלום, יצפה לטובה. וזאת למה? כי הפעם הראשונה שישנה האות ט' בתורה, זה במילה טוב. אז לכן, הרואה ט' בחלום, יצפה לטובה. כך אומרת הגמרא במסכת בבא קמא. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מכאן אתה לומד, שתמיד צריך לחפש איפה מופיע דבר פעם ראשונה בתורה. איפה מופיע עקב פעם ראשונה בתורה, בהיגוי הזה, הוא מופיע בפרשת תולדות, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותיי חוקותיי ותורותיי. אם ככה למדנו שיש לנו קשר בפרשה הזאת ששמע עקב להבטחה הראשונה שניתנה לאברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי. אז בוא נלמד מהמילה הזאת של עקב אשר שמע אברהם בקולי, ונחבר אותם גם לדברי ההבטרה, ביטו אל אברהם אביכם ואל שרת יכולתכם. ונראה בהמשך לקשור את הקצוות בסייעתא דשמיא. ישנה עוד מילה אחת שמופיעה אצל אברהם אבינו, והיא המקור הראשון שמופיע, זה המילה שנקראת ניסיון. ניסיון. אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. המילה ניסיון מופיעה פעם ראשונה אצל אברהם אבינו בפרשת העקדה. בפרשת השבוע שלנו מופיעים כמה וכמה פעמים המילים ניסיונות בכל מיני צורות. אני אבחר אותם רק כדי להסביר את הרעיון. אומרת התורה פרק ח' פסוק ב', וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך השם אלוקיך זה 40 שנה במדבר, למען ענותך, לנסותך לדעת את אשר בלבבך, התשמור מצוותיו אם לא. פעם ראשונה, למען ענותך, לנסותך. הפעם השנייה בפרק ח' פסוק ט' ז', המאכילך מן במדבר, אשר לא ידון אבותיך ואבות אבותיך, אומרת התורה, אשר לידוע אבותיך, למען ענותך ולמען נסותיך, להיטיבך באחריתך. שוב פעם לגבי המן אתה מושא את אותה מילים, המאכילך מן במדבר אשר לידוע אבותיך, למען ענותך ולמען נסותיך. שוב פעם התורה חוזרת על עניין הניסיון. פעם נוספת, כאשר הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו לא לשמוע לדברי נביא שקר או חולם חלום, אומרת התורה, לא תשמע את דברי הנביא ההוא אל חולם החלום ההוא, כי מנסה השם אלוקיכם אתכם, הישכם אוהבים את השם אלוקיכם, בכל לבבכם ובכל נפשכם. הייתי רוצה קצת לעמוד על העניין הזה שנאמר כאן בפרשה, למען ענותך ולמען עשותיך, להיטיבך באחריתך. אני רוצה רק להקדים הקדמה קצרה, אני לא מדבר על ניסיונות
שקשורים לכפרת עוונות. ישנם ניסיונות או מחלות או נושאים כספיים שבאים על האדם ככפרה על עוונות שהוא עשה. זה חלק אחד. הגמרא מספרת שרב פאפה נפל מהסולם. הוא נפל מהסולם על הרצפה, הוא התיישב לחשוב על מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. למה? מה השאלה? הוא אומר, אם נפלתי מהסולם, סימן שהקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותי בסקילה. כי אם נפלתי מסולם מגובה, סימן שהיה מגיע לי עונש סקילה. הוא ניסה לחשוב על מה מגיע לעונש סקילה. הוא אומר, אין לו עבודה זרה ואין לו חילול שבת, אז על מה מגיע לעונש כזה? עד שנחמו אותו ואמרו לו, אולי העלמת עיניך מן הצדקה? העלמת עיניך הצדקה, גם ככתוב שם בליעל, כמו בעבודה זרה. נו, אז הוא נחה דעתו. זה מביע אדם מקבל עונשים, העונש הוא לא ניסיון, העונש הוא פשוט פיראון על דברים מסוימים שאדם עשה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, רב הונא החמיצו לו 400 חביות של יין. נו, הוא בדק את עצמו, הוא בדק את עצמו ובחן, והוא לא הבין למה הקדוש ברוך הוא עושה לו את זה. באו החכמים לנחם אותו, אמרו לו, בבקשה, לעיין מר במילי, תבדוק את עצמך. אז הוא אומר, מה אתם חושבים שלא בדקתי? חיכיתי שאתם תבואו לבקר אותי? בדקתי ולא מצאתי. אז אמרו לו, מה, חשית קדוש ברוך הוא דאבי דינה בלא דינה, סתם הקדוש ברוך הוא התלבש עליך? אם קיבלת את העונש, ישנה סיבה, למה קיבלת את העונש? הוא אומר, אני רואה שאתם יודעים בדיוק, באתם להגיד לי משהו. הוא אומר, כן, אנחנו יודעים. מה אנחנו יודעים? אתה לא נותן שביש של האריסה, אתה לא נותן לאריסים שלך הטבה שנקראת זמורות. אתה לא נותן להם. הוא אומר, אני אתן לפועלים שלי הטבה של זמורות, אלה גונבים אותי כל היום מהכרם ענבים. כתוב בתורה שאדם שעובד בכרם יכול לאכול כמה שהוא רוצה, אבל את כליך לא תיתן, אל תיתן את זה בתוך הכלים. והם לוקחים בשקיות וכל מיני דברים. אני אמרו לו, תשמע, יש לך תביעה אליהם, תתבע אותם בבית דין. הטבה צריך לתת, אמר, קביל לי עליי. באותו רגע שהוא קיבל על עצמו, אומרת הגמרא, מחיר היה חומץ, זה אמיר למחיר של יין. או שהיין חזר בחזרה לקדמותו. אני לא מבין, הוא לא בדק את עצמו. הוא אומר, בדקתי את עצמי. רק מה שהוא בדק את עצמו, אומרים המפרשים, הוא חשב שהוא מפסיד ממות, זה בגלל שהוא לא נתן מעשרות כמו שצריך. אדם שאין המרוויח 100 מיליון, אז הוא צריך לתת 10% חומש, צריך לתת 10% צדקה. בהלכה כתוב שהברכה של עשר בשישי שתתעשר, זה רק בחומש, זה רק ב-20%. אז מה, אדם שהפסיד את ממונו, סימן שאפילו מעשרות הוא לא נתן. אז אומר, בדקתי את עצמי ולא מצאתי שיש לי איזה פגימה בנושא של מעשרות. אמרו לו החכמים, תשמע, אם היה בעיה של כסף, היית מאבד את הארנק. לא איבד את הארנק. מה איבדת? הענבים, יש בעיה בענבים, סימן שהנקודה היא בזמורות. המבט שלך לא היה מבט נכון. אנחנו לא נכנסים לעניין הזה של אדם שמקבל עונש בגלל מעשים מסוימים. אני מדבר על ניסיון מסוג אחר לגמרי. והניסיון שאני מדבר עליו זה כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם בן אדם. כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לבן אדם לגלות מה צפון בתוכו. כמו שכותב רבינו בחיי בשער עבודת אלוקים, בשער ג' בפרק ת', בני אדם עצורים בידם, בתוכם דברים מסוימים, כוחות מסוימים, שאדם לא מודע בכלל מה יש בתוכו. אדם לא מודע. ברגע שאתה מנסה אותו ואתה רואה איזה כוחות עילאים תמונים בתוכו, ואת זה הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא מבן אדם. חז"ל הקדושים, רבינו חובת הלבבות, מביא שיש שלושה דברים בעבודת השם, אני לא נכנס לכולם. בשלישי, מייסחך בעולם הזה בסובלך על עבודתו בו. בלי קשור, לא קשור לעבירות. לעלותך אל מעלת העליונים הסובלים. הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותך. כמו שנאמר, ברכו השם על אחיו גיבורי כוח. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לך כמה גיבור אתה. כמה אתה חזק וכמה כוחות מונים בך. אז מה הוא עושה? הקדוש ברוך הוא מעמיד עליך ניסיונות. ומה המטרה של הניסיון? לא חס וחלילה מטרה שהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש אותך. הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותך. איפה זה כתוב? אומר המדרש רבה פרשה נ"ה. אומר המדרש, נתת ליראיך נס להתנוסס. נס, הכוונה לתורן. כמו שכתוב, עשה לך שרף ושים אותו על נס. פירוש דבר נס, תשים אותו לגובה. זהו שנאמר, נס להתנוסס. מפני קושת סלע, אומר המדרש, ניסיון אחר ניסיון, גידולים אחר גידולים. למה? כדי לנסותן בעולם, בשביל לגדלן בעולם, כנס הזה של ספינה, וכל כך למה? מפני קושת סלע, כדי שתתקשט מידת הדין בעולם, כדי לפאר את האדם, תגיד, מה פתאום הבן אדם הזה יתרומם? הוא עבר ניסיונות, שנאמר, אם יקום אדם ויאמר למי שהוא רוצה להשאיר מהשאיר,
ולמי שהוא רוצה לעני, מה אני? הקדוש ברוך הוא בוחר, זה יהיה עשיר, זה יהיה עני, אין סיבות, הקדוש ברוך הוא בחר. אדם רוצה, הופך אותו למלך. אם הוא רוצה, ממנה מישהו למלך. אומר המדרש, אברהם, שעשה, כשרצה הקדוש ברוך הוא עשהו מלך, וכשרצה הקדוש ברוך הוא עשהו עשיר. תגיד לי, הקדוש ברוך הוא, מה פתאום בחר באברהם לעשות אותו מלך ולעשות אותו עשיר? מה התשובה? יכול אתה להשיבו, יש לך תשובה להגיד לו. אתה יודע למה הוא עשה אותו? אמר לו, אתה יכול לעשות מה שעשה אברהם אבינו? והוא אומר, מה עשה? אתה יודע מה הוא עשה אברהם אבינו? הוא אומר, אתה אומר לו, נתן לו בן בגיל 100, ואחרי כל הצער הזה שנתן לו בגיל 100, בגיל 137, אמר לו, קח אותו, עליהו לעולה. וכך עשה, ולא עיכב, אמר, אני יד עושה אותו. הרי נתת ליראיך נס להתנוסס. זה הניסיון הזה, וזה אברהם אבינו התרומם. נתת ליראיך נס להתנוסס. הרי אומר המדרש, כל זה ניסיון כדי לגדלו בעולם. אומר חובת הלבבות, הקדוש ברוך הוא מביא ניסיונות, לא עונשים. אני לא מדבר על חלק העונשים. אני מדבר על מה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיונות כדי לרומם אותו. כך כותב חובת הלבבות. בא מרן החפץ חיים, זכותו תגן עלינו, בפרשת השבוע, על הפסוק הזה, למען ענותך ולמען עשותיך להיטיבך בחריתך, ואומר כמה וכמה דברים חשובים מאוד שאני רוצה ללמוד איתכם ביחד בסייעתא דשמיא. כותב החפץ חיים, כל מה שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם ניסיונות, הניסיון הוא למען ענותך לנסותך. כותב, מה זה למען ענותך לנסותך? מלשון התרוממות, כמו הרים ונס. הנה מה שהבאנו עכשיו את המדרש, זה מלשון לרומם אדם. כותב החופץ חיים, ודע, כי המידה הזאת נוהגת בכל דור ודור ובכל איש ואיש. הקדוש ברוך הוא מביא את זה, זה לא תחשוב, זה היה רק אצל האבות. זה כל דור ודור זה נמצא, ונמצא אצל כל בן אדם ובן אדם. כאשר השם יתברך שמולד, רוצה להעלות את האדם באיזו מדרגה שהיא, הקדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותו. מה הוא עושה? הוא בוחנו תחילה אם ראוי הוא. אני רוצה לתת לו משהו. בוא נראה אם הבן אדם ראוי לתפקיד הזה. אני רוצה לתת לו להיטיב איתו. בוא נראה אם הבן אדם הזה ראוי. אז מה הוא עושה? איתה במדרש בראשית, אין הקדוש ברוך הוא מעלה את האדם לגדולה עד שהוא בודקו תחילה. הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם מטבות, לא נותן לו ציפורים, עד מתי שהוא אומר, בוא נראה אם באמת מגיע לו. אז מה הוא עושה כדי לבדוק אם מגיע לו? לא נשים. הוא נותן לו תפקידים כדי לעשות אותו, אם יעמוד בהם. למשל, כתוב בחז"ל במדרש בשמות, שהקדוש ברוך הוא בחר את משה רבינו להיות מנהיג. הוא בחר אותו להיות מנהיג של ישראל, על ידי מה? חז"ל, אתה יודע על ידי מה? הוא בחן אותו בצון, כאשר משה רבינו לקח את הגדי על הכתפיים, אז הקדוש ברוך הוא בחר אותו להיות מנהיג. ויקחהו ממכלאות צון, דוד המלך, במה זכה דוד המלך? הוא לקח אותו ממכלאות צון, הוא ראה איך שהוא בוחר את הצון, שהוא להתחלה הוציא את הצעירות, ואחרי זה הוציא את הזקנות, ואחרי זה הוציא את מעמד הביניים. אז נשא את זה דוד המלך, מה? ככה אתה דואג להוציא כל אחד בסקטור שלו, כדי שכל אחד יוכל לאכול את העשב הראוי לו, כי הצעירות יש צריכים עשב רך, והזקנות צריכות עשב קצת יותר קשה מאשר הצעירות. ואחר כך, אחרי צהריים, מגיעים הבינוניים שיכולים לעקור מהרצפה, יכולים לעקור גם שורשים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה ככה מנהיג את הצאן, ומדבר איתכם שדוד המלך מנהיג את הצאן של אבא שלו, של ישי אביו, שאבא שלו זרק אותו מהבית. אדם אחר שזרקו אותו מהבית, מה היה עושה? יאללה, תצאו כל הצאן, תריבו מה שאתם עושים, גם כן עסקים שלי. מה עשה דוד המלך? לא. דבר ראשון, הוציא את הצעירות האלה שאוכלים בהתחלה, עשב רך, כי השיניים שלהם רכות, שיני חלב. אחרי זה, מוציא את הזקנות שיש להם כבר שתלים, אז הוא מוציא אותם בשלב הבא. ואחרי זה מגיע השלב השלישי, שהוא מוציא החוצה את אלה שיש להם שיניים חזקות, שיודעים לפתוח בקבוק בירה עם השיניים, בלי בעיות. נו, אז זה הוא מוציא אותם אחר כך, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שככה יודע לחלק את הצאן, הוא ינהיג את עם ישראל. היסוד הזה מופיע במדרש, המדרש נמצא במדרש רבה, במדבור רבה, פרשס הדבור. ויאמר השם המשה, קח את הלווים. אומר המדרש, זה מה שאמר הכתוב, שהשם צדיק יבחן, ורשע ואוהב חמאס, שנא נפשו. השם צדיק יבחן, אין הקדוש ברוך הוא מעלה אדם לשררה, עד שמה? עד שבוחן ובודק אותו תחילה. וכיוון שהוא עומד בניסיונו, הוא מעלה אותו לשררה. אומרים חז"ל, אין אתה מוצא באברהם אבינו, שניסהו הקדוש ברוך הוא בעשרה ניסיונות, ועמד בהם, ואחר כך ברכו, שנאמר, והשם ברך את אברהם בכל.
וכן ביצחק ניסהו במי אבימלך ועמד בניסיונו, ואחר כך כתוב, ויזרע יצחק בארץ ההיא ויברכהו השם, אתה רואה שהוא זכה לברכה. וכן יעקב אבינו ניסהו בכל אותם הצרות, בעשיו, ברחל, בדינה, ביוסף, ואיך יצא מבית אביו, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואיך הוא חזר בחזרה, חזר בחזרה, ויברך אותו, חזל הקדושים אומרים, 60 ריבו כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. 600 אלף כלבים שמרו על העדרים של יעקב אבינו, ויש אומרים 120 ריבו. 1,200,000 כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. תארו לעצמכם מה, הכל ממקלי, עבר ניסיונות, קיבל שכר. וכן יוסף באשת פוטיפר, היה חבוש י"ב שנים בבית האסורים. לא יכל לשאול את הקדוש ברוך הוא, רגע, לא הבנתי. בגלל שברחתי מהבית ולא רציתי לחתור, לכן מגיע לי עונש? לא שאל שום דבר. ונעשה מלך על שעמד בניסיונותיו. אומרים חז"ל, וכן שבט לוי, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, קח את הלווים, מה פתאום שבט לוי? אומר המדרש, לפי שבמצרים הם שמרו על התורה הקדושה, ומלו במצרים, שכולם ברחו מהמילה, הם מלו. והיות והם מלו, אמר הקדוש ברוך הוא, ככה אתם שומרים את עצמכם, אני אקח אתכם ויגדל אתכם. כמו שנאמר, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. והיו עושים, אומרים חז"ל, ועד שהגיע חטא העגל, ובחטא העגל אמר משה רבינו, ויעמוד משה בשער המחנה, ויאספו אליו כל בני לוי, וכיוון שאמר להם משה, חיגרו איש חרבו על ירחו, שמו איש חרבו על ירחו ולא נשאו פנים, שנאמר, עברו משער לשער, והרגו איש את אחיו ואיש את קרובו, וכך עשו. ומשה מברכה ואומר, האומר לאביו ולאמו, לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע. כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שכולם צדיקים, וניסה אותם, ועמדו בניסיונם, שנאמר אשר ניסיתו במסע, מיד אמר, והיו לי הלווים, לקיים מה שנאמר, השם צדיק יבחן. פירוש הדבר, יוסף התנסה לפני שהוא נהיה המלך. אברהם אבינו נתנסה לפני שנהיה המלך. יצחק אבינו נתנסה לפני שהפך להיות אבא של כלל ישראל. יעקב התנסה לפני שהפך להיות העשיר הכי גדול בעולם. הקדוש ברוך הוא לא נותן לפני שהוא מעמיד בן אדם בניסיונו, כמו שחז"ל הקדושים אומרים. כל נשמה שיורדת לעולם, שואלים המלאכים, זה יהיה חכם או טיפש? זה יהיה עשיר או אני? זה הנשמה, כך אומרת הגמרא בנידה. מה זה, למה השאלה הזאת? מסיבה פשוטה מאוד. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, הוא צריך הניסיון שלו בעוני, הניסיון שלו באושר. אחרי שהבן אדם עומד בניסיון של עוני ולא מתלונן, ובניסיון של אושר שהוא מחלק לעניים, הקדוש ברוך הוא מרומם אותו בדרגה. זה המהלך של הקדוש ברוך הוא, לבחור אנשים. אומר לנו החופץ חיים, בואו ראה שתנא שעלה למרום, המורה שעלה למרום, וראה איך משבחים בן אדם שעמד בניסיון למסור את הנפש על קידוש השם. הגמרא מספרת במסכת בבא בסרא, בדף י', מספרת הגמרא שרבי יוסף, בני של רבי יהושע בן לוי, אותה גמרא תמצאו גם בפסוחים, בדף נ', הבן של רבי יהושע בן לוי עבר קומה, עבר מצב שהוא לא היה חי בכלל, חי באמצעות מכונות, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל. בקיצור, הוא עלה למעלה, שאל אותו אבא שלו, תגיד, איפה היית? אומר, הייתי למעלה, אומר, מה נשמע שמה? אומר, אבא, אל תשאל. עליונים למטה ותחתונים למעלה, בלגן, הוא אומר. אמר לו, אבא שלו, תירגע, הכל בסדר גמור. מה שראית ככה זה, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב, הכל בסדר גמור. שואל אותו אבא שלו, מה שמעת למעלה? הוא שמע שני קריאות. קריאה אחת שאומרת מה? אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. וקריאה שנייה אומרת הגמרא, הוא שמע שהם אומרים חז"ל, שהמלאכים הכריזו, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. כך הם הכריזו. שואלת הגמרא, על מי זה ההכרזה הזאת? אילי, מה אומרת הגמרא על רבי עקיבא וחבריו, הכוונה על 10 הרוגי מלכות, לא יכול להיות. למה? כי רבי עקיבא וחבריו לא צריכים להיות הרוגי מלכות שאי אפשר לעמוד במחיצתם. רבי עקיבא הוא מספיק גדול בפני עצמו שאי אפשר לעמוד במחיצתו. כי המדרש אומר בפרשת חוקת, כידוע לכולם, שישנם דברים שרבי עקיבא ראה ומוישה רבינו לא ראה. כך כתוב בחז"ל. פירוש דבר שרבי עקיבא היה במעלה רוחנית גבוהה, הוא לא צריך להיות הרוג מלכות כדי להגיע למדרגה שלו. ולכן מה, אז על מי זה מדובר? אומרת הגמרא, זה מדובר על פפוס ולוליאנוס. על זה מדובר. מי זה פפוס ולוליאנוס? שני הרוגי לוד. כידוע לכולם, גמרא בתענית, רש"י מביא את זה, שבשעה שעם ישראל היה גר בלוד, הבת של הקיסר נרצחה, והעקבות הוליכו לעיר לוד. בא הקיסר ואמר, רבותיי, אני לא יודע מי הרג אותה, אני רק יודע דבר אחד.
שהעקבות הולכות ללוד. אם אתם מסגירים למישהו טוב, אם אתם לא מסגירים לי, אני הורג את כל תושבי לוד. הוא אמר ועשה, הוא לא היה אצלו משחקים. באו שני אחים, פפוס וליאנות, ואמרו, אנחנו הרגנו אותה. יפה מאוד. כשהם נהרגו אחר כך על מה שהם לקחו על עצמם, את העיר לוד שהם לקחו על עצמם, על הדבר הזה, מה הם קיבלו? יצא בת כה למעלה ואמרה, מה אתם יודעים, מה זה? אי אפשר לעמוד במחיצתן של פפוס ולוליאנוס, להסביר לנו. אומר החופץ חיים, ובחד המורה ששמע למעלה, שהרוגי לוד קידשו שם שמיים, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. ולאו דווקא הריגה, לא צריכים דווקא למות על קידוש השם. והוא הדין כל מיני צער, כל מיני צער שבן אדם עובר, אומר החופץ חיים. אתה עובר כדי לרומם אותך? אז הוא זוכר מה, הוא מתעלם מן הרגתו. ממשיך החופץ חיים ואומר, יסוד נפלא בעבודת השם. אומר החופץ חיים, דע לך, וראוי לך לדעת שהימים שהאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, בזמן שאין הקדוש ברוך הוא מרבה לו בטובה. ישנם אנשים, מה שאנחנו קוראים היום, קטנוס המויכין, כך זה נקרא בלשון רבותיהן, או בלשון אחרת אסתר פונים. לא הולך לו, כל מה שהוא עושה תקוע. תקוע בשידוכים, תקוע בפרנסה, תקוע בשלום בית, תקוע בבריאות. אסתר פונים, קטנוס המויכין, לא הולך. לא הולך, הוא רואה את השעה הזאת. והוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא כביכול הסתיר את פניו ממנו. הוא מרגיש אסתר פונים. מה אומרים, אומר החופץ חיים? הימים האלה נחקקים לו לעד למעלה. כאילו מתחסד עם הקדוש ברוך הוא בזה. אף על פי שהוא נמצא בצרה, והוא נמצא בקטנוס המויכין, והוא נמצא באסתר פונים, ממשיך לעבוד את השם בשמחה, כאילו אין לו כלום, הכל בסדר. אומר החופץ חיים, הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה במעלה גדולה מאוד. ומקרא מלא הוא, אומר החופץ חיים. איפה זה כתוב? בירמיה. כה אמר השם זכרתי לך, חסד נעורייך, הבת לותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. פירוש הדבר, הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא שוכח לנו את זה. זכרתי לך חסד נעורייך, אסתר פונים, יצאתם למדבר בארץ לא זרועה. תראו בבקשה, הקדוש ברוך הוא זוכר את זה עד עצם היום הזה. רבותיי, יש בתורת הבעל שם טוב, דבר נפלא ביותר, מביא את זה אבות ישראל המגיד מקושניץ, מופיע גם בספר תשועה ישכן, גם הוא מביא את זה בשם הבעל שם טוב. שהעיקר הניסיון שהיה בעקדה, אתם יודעים מה היה עיקר הניסיון? והאלוקים ניסה את אברהם, הניסיון היה לאברהם אבינו. שואל החסם סופר בפרשת ויירו, אומר, למה ניסיון לאברהם אבינו? ויצחק אבינו, לא ניסיון. לעמוד, לשפוך את הראש אחורה, להקד, זה לא ניסיון. היה צריך לומר, והאלוקים ניסה את אברהם ואת יצחק. למה אתה לא מחשב את אברהם ואת יצחק אבינו? כותב הספר אבות ישראל דבר נפלא. אתה יודע מה היה הניסיון לאברום אבינו? הביא זה בשם הבעל שם טוב. אתה יודע מה היה הניסיון של אברום אבינו? הניסיון של אברום אבינו וייר את המקום מרחוק. המקום זה כינוי לקדוש ברוך הוא. ברוך המקום, ברוך הוא, אנחנו אומרים בליל הסדר. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מקום. המקום ינחם אתכם. אנחנו מביאים שם שנקרא בשם מקום, זה שמו של הקדוש ברוך הוא. המקום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אברום אבינו הולך לעקידה וייר את המקום מרחוק. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עזב אותי. וייר את המקום מרחוק. הרגשה של אברום אבינו הייתה שהקדוש ברוך הוא כביכול נטש אותו. זאת הייתה הרגשה. אומר החסם סופר, דע לך שזה גוף היה ניסיון. מה הגוף היה ניסיון? הרי חזל הקדושים אומרים, שאלמלא הגמרא בסוטה, אם יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, אומרת הגמרא, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. כך אומרת הגמרא. אומר החסם סופר, לכך כתיב, לכן כתוב במפורש בפסוק. מה כתוב? אומרת התורה, אחר הדברים האלה ניסה השם את אברהם ולא את יצחק. למה? כותב החסם סופר, בגלל שהקדוש ברוך הוא סילק מאברום הובינו את ההשגחה, את החיבור, להעמיד אותו בניסיון. למה? אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא אתן לך יד. אתה תעמוד בניסיון הזה לבד. אומר חסם סופר, ולכן הניסיון הזה לא היה ליצחק אבינו, רק לאברהם אבינו. למה? כי יצחק קיבל סיוע אלוקי. הקדוש ברוך הוא עזר לו להתמודד עם הניסיון הזה, לפשוט את צווארו ולהקד על המזבח. אבל אברהם אבינו שהניסיון שלו היה מה? בלי השגחה של הקדוש ברוך הוא, בלי ליווי של הקדוש ברוך הוא. זה ניסיון לאברהם אבינו, לעמוד בניסיון כזה, לשחוט את הבן, בלי סייעתא של הקדוש ברוך הוא, וירא את המקום מרחוק, זה הניסיון של הקדוש ברוך הוא.
כאן זה הניסיון שנעשה אצל אברהם אבינו. אם ככה בסייעתא דשמיא אומר עבדו שסלי ולרבי יצחק מברדיצ'וב, לכן תמצא דבר מאוד מעניין, שמה? שהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו, איך הוא אומר לו? והאלוקים ניסה את אברהם. יש ניסיון לאברהם, רק השם אחד. שהקדוש ברוך הוא אומר לו וקורא לו לא לשלוח את ידו, מה הוא אומר? אברהם, אברהם. אומר רש"י, למה קרא לו פעמיים? אומר רש"י, מלשון חיבה. שקוראים למישהו פעמיים, לשון חיבה. פירוש הדבר שמה? שאתה קורא לו פעם אחת, פירוש דבר זה ניסיון קרירות כזאת. ויאמר השם אל אברום, קדוש ברוך הוא מדבר אליו, קח נא את בנך, קח נא את בנך. אבל אחרי שהוא עמד בניסיון, איך קוראים לו? אברהם, אברהם, לשון חיבה, כאן הקדוש ברוך הוא האיר לו פנים, עמדת בניסיון, סייעתא דשמיא, עכשיו אני קורא לך אברהם, אברהם. אם ככה נוכל להבין פירוש נוסף בסייעתא דשמיא, בהפטרה שנקרא השבת. אומר הנביא, הביטו אל אברהם אביכם, ואל שרה תחוללכם, כי אחד קראתיו. לא קראתי לו בהתחלה אברהם, אברהם. איך קראתי לו? אברהם מלבד. ואברהם אבינו ראה שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, ומרגיש את מה שאתם מרגישים, ותאמר ציון, עזבני השם, והשם שכחני, וירא את המקום מרחוק, הרגשה היא כאילו הקדוש ברוך הוא סילק את פניו. הקדוש ברוך הוא לא סילק את פניו, זה היה גוף הניסיון לראות, שיש לך מירא את המקום מרחוק, אתה מרגיש אסטרפונים, אתה מרגיש שיש לך שעה של קטנוס המויכים, אתה מרגיש הרגשה כזאת, כאילו השם שכחני, כביכול שכח אותך, הוא לא שכח אותך. זה גוף הניסיון שתעבוד את הקדוש ברוך הוא גם בקטנוס המויכין, גם בשעה שאתה מה שנקרא בנפילה, אתה מרגיש הרגשה של נפילה, אתה מרגיש את המקום מרחוק, תעבוד את השם. זוהי השעה שעליה נאמר, זכרתי לך חסד נעורייך, עבדת לאותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, אומר החופץ חיים. אם ככה כותב לנו החופץ חיים שכל הדבר הזה נועד למה? למטרה אחת, להיטיבך באחריתך. לתת לך, לרומם אותך, גידולין אחר גידולין, ניסיונות אחר ניסיונות, בסוף מה? נתת לרעך נס להתנוסס מפני קושי צלע. קדוש ברוך הוא רוצה לרומם אותך, לשים אותך על נס, לרומם אותך לדרגה גבוהה. אלה הדברים שאומר החופץ חיים בסייעתא דשמיא. בא המדרש, מדרש נמצא בבראשית רבה פרשת ל"ב, מביא המדרש שלושה ביאורים לנושא של ניסיונות. אומר רבי יוחנן, היוצר הזה אינו בודק קנקנים מרועים, שאינו מספיק להקיש עליהם עד שהוא מושברם. הוא לא בודק על אדם שמייצר כלים, הוא לא בודק על כלים שיש בהם סדקים. למה? אתה נותן מכה אחת, זה נשבר. ולכן אומר המדרש, את מי הוא בודק? בקנקנים יפים. קנקן, חזק, שם הוא דופק עליו. כך אומר המדרש, אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים, אלא את הצדיקים, שנאמר השם, צדיק יבחן, וכתיב האלוקים ניסה את אברהם. אומר רבי יוסי בר חנינא, הפשתני הזה, יש פשתן שאתה נותן לו מכות, הפשתני הזה בשעה שהוא ידוע שהפשתן שלו יפה, כל שהוא קודשה היא משתבחת, שהוא קודש אותה, היא נהיית יותר טובה, וקודמת שהוא מקיש עליה, היא משתמנת, יוצא מן השמן כותנה, יוצא מן השמן טוב, אלה הדברים שיש לנו, שמן פשתן. ובשעה שהוא יודע שהפשתן שלו רע, הוא יודע שהפשטן שלו לא טוב, אינו מספיק לקוש עליו עד שהוא פוקע. כך אין הקדוש ברוך הוא מנסה את הרשעים אלא את הצדיקים, שנאמר, השם צדיק יבחן. אומר רבי אליעזר, משל לבעל הבית שהיו לו שתי פרות, אחת כוחה יפה ואחת כוחה רע. על מי הוא נותן את העול? לא על זאת שכוחה יפה? כך הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים, שנאמר, השם צדיק יבחן. אומר המארזו, שם בביאור המדרש הזה, אומר המארזו, לשמה צריך שלוש דוגמאות. דוגמה אחת של כלים, דוגמה אחת של פשטן, ודוגמה אחת של פרות. תבחר לך איזה משל, אתה רוצה כלים, כלים, אתה רוצה פשטן, פשטן, אתה רוצה פרות, פרות, למה צריך שלושה משלים על נושא אחד? אומר המארזו, ביאור נפלא, זה הולך לשלושה סקטורים של אנשים. הוא אומר, זה שאדם דופק על קנקנים, זה לא עוזר לקנקנים שאתה דופק. ואפילו מקיש עליהם כמה פעמים, אמנם נשברים, לא הנקישות, לא לטובת הקנקנים, ולא לטובת העולם. מה זה עוזר למישהו שאתה דופק על הקנקנים? מה זה עוזר לאף אחד? הקנקנים לא משתפכים בזה. שאתה דופק על פשטן, אז הפשטן מוציא את עצמו את השמן, אז זה מועיל. מה אתה דופק על קנקנים? זה כמו שאנשים דופקים על הבטיח, חושבים שהוא אומר משהו.
שום דבר, אתה דופק עליו, טעם, כי כולם דופקים. אתה יכול לדפוק על המנגו, אותו דבר. דופקים, ברוך השם, ככה התרגלו וממשיכים הלאה. נו, בסייעתא דשמיא, מה אתה דופק על הסיר? אתה משהו מזה? מה אתה דופק? אומר הספר, מה זו? פשוט מאוד. הקנקנים, אתה דופק עליהם, למה? להודיע כמה קנקנים משובחים. שאתה רוצה להודיע שהקנקנים משובחים, איך אתה מודיע? אתה דופק, אומר רבותיי, ראיתם? דפקתי ונשאר חזק, לא קרה שום דבר. כדאי לכם לקנות את זה, למה? כי אם תראה את זה, קנקנים קיבלו מכות ונשארו שלמים. הביאור השני אמר רבי יוסי בר חנינא, הפשטני הזה. מה נוהג הפשטן? אומר, הניסיון הזה הוא לטובת הפשטן בעצמו. לטובת האדם שמתנסה בעצמו. למה? שעל ידי הניסיונות שעמד בהם, אז הוא עולה בגדולה. זה משל הפשטני שמרקישים עליו כדי להשביחו. המשל השלישי, הקדוש ברוך הוא שם על הצדיקים, הוא אומר, כדי שיסו את אבון הדור, שיסו את עול הדור. לכן הקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיקים ומעמיד אותם בניסיונות עבור כל הדור כולו. ולכן זה המשל לשני פרות. עד כאן הדברים שמופיע במדרש רבה. בא הספר אוצרות התורה, והוא אומר על זה משל מאוד מאוד יפה. הוא אומר, כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להרים בן אדם, הוא מנסה אותו. משל למה הדבר דומה, רבותיי, שימו לב כמה זה יפה. משל להורים שהחליטו ללמד ילד ללכת. ברוך השם, הילד שלהם הולך לגן חובה, ועדיין לא הולך, גן חובה, טרום חובה, ועדיין לא הולך, הולך על ארבע, רץ מקום למקום. יכול להיות שהוא הולך ככה יותר מהר מה שמי שהולך על שתיים, אבל הם רוצים לאמן אותו, ללכת על שתיים בסייעתא דשמיא. נו, הגיע בין הזמנים, הם החליטו, אנחנו עכשיו, מעשרה באב עד ראש חודש אלול, הבחור חייב ללכת. אם אתה רוצה שהוא ילך, מה עושים לו? עושים לו אימונים. איך עושים אימונים? האבא יוצא עם האמא לפארק, ברוך השם, יושבים לשילי דקייטה גם לשאוף אוויר, נו, ומעמידים את התינוק על הכביש, ואומרים לו, בבקשה, נותנים לינקה ליד, וינקה להולך שלוש, שני צעדים, יפה מאוד. שני צעדים, ומה קורה? אבא שלו נוטש אותו אחרי שתי צעדים, טק, נפל. בוא ינקה לב, עוד פעם נותנים לו יד. יופי, הולך שתי צעדים, ואבא שלו נותן לו את האצבע רק ככה, ברפיון שיחזיק אותה ככה, והוא מעסיק אותו רגע אחד במשהו, ויכול לשחרר את היד. ינקלה לא שם לב, הולך שלושה צעדים, בראבו, יופי, הלך עוד צעד, יופי, בסייעתא דשמיא, ונופל. נו, עכשיו עוד פעם מרימים אותו, נותנים לו עכשיו את הזרת, בסייעתא שתחזיק אותה. נו, ינקלה כבר לא רוצה ללכת, הוא אומר, שמע, עושים לי תרגלים פה. אומר הרב, אומר אשתו הרבנית, תחזיקי בבקשה במבה בצד השני, ותראי לו את הבמבה במרחק של חצי מטר, ואני אשחרר, בוא נראה, יעשה אולי שש צעדים, טרח. נותנים לו את האצבע, מחזיקים. מחזיקים, ואז מה עושה אבא? שחרר את האצבע. עכשיו הוא כבר לא נופל ככה, עכשיו הוא כבר הולך לבמבה. טק, נפל על הפרצוף. על הפרצוף, פה התנפח, האף זב דם, השם ירחם. נראה נורא והיום. מה שמים לו פה מים קרים, מנגבים את הדם, השם ירחם. עומד שם אדם אחד שבחיים שלו לא גידל ילדים, לא יודע איך מגדלים ילדים. מה הוא עושה? הוא מצלצל למשרד הרווחה, אומר, רבותיי, יש פה זוג שמתעלל בתינוק חסר ישע. הם לוקחים אותו ומאמנים אותו והוא נופל לפלקור עד עכשיו חמש פעמים, עכשיו גם פתח את הגולגולת, והם שמחים, הם ממשיכים הלאה. עם ראש נפוח, ממשיכים עם הבמבה, עוד פעם לרוץ. יפתח עכשיו את הצד השני. רבותיי, מה זה? זה בן אדם חסר ישע, מתעללים בו. אם היה שם אדם שהיה מסביר לו, אומר, אדוני, אתה לא גידלת ילדים, ככה גדלים. איך גדלים? נופלים וקמים, נופלים וקמים, הולכים ארבע צעדים, אחרי זה חמש, פותחים הראש שש פעמים, ברוך השם, יפתח לך השם את תוצרו הטוב, ככה זה. ככה גדלים, אבאלה. הולכים עוד פעם, הולכים עוד פעם, עד שגדלים. אומר הספר אוצרות התורה, עכשיו תיקח את זה כלפי הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא רוצה להוליך אותנו, וכל אחד למקום שהוא רוצה להוליך אותו. אחד למקום הזה ואחד למקום הזה, אז מה הוא עושה? הוא מלמד אותו ללכת, הוא מעמיד אותו בניסיונות. מה המטרה של הניסיונות? המטרה של הניסיונות זה לא בשביל שהקדוש ברוך הוא רוצה לנסות. הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא ממך מה שנמצא בתוכך. אתה לא יודע מה צפון בתוכך. אברהם אבינו ידע שהוא יעמוד בניסיון העקדה. הוא היה ידע שהוא יגיע למעלת כזאת שיכול למסור את הבן שלו לעקדה. אברהם אבינו יכל לדעת שהוא יעמוד בניסיון של רעב. אברהם אבינו ידע שיעמוד בניסיון של לקיחת שרה, פעם אחת אצל פרעה ופעם אחת אצל אבימלך.
אברהם אבינו ידע שיוכל למסור את הנפש שלו באור כזדים, מאיפה הוא לא ידע מזה בכלל? אלא מה? נסתנה ניסיון אחר ניסיון, גידולים אחר גידולים, התנסה ונפל, התנסה ונפל, עד שהגיע לפסגה של עשרה ערבי מלכות. אצל אברהם לא הייתה נפילה אף פעם, כל הזמן העלה אותו יותר. כותב הרמב"ן שם, והאלוקים ניסה את אברהם, כותב הרמב"ן. עניין הניסיון הוא לדעת. מה רוצה להודיע? הקדוש ברוך הוא לא צריך את הניסיון, אומר הרמב"ן. מה המטרה? לא ניסיון מצד המנוסה, אבל המנסה יתברך שמו, להודיע הדבר מן הכוח אל הפועל, להיות לו שכר מעשה טוב, לא שכר לב טוב בליבו. דע כי השם צדיק יבחן, כשהוא יודע בצדיק שעשה רצונו וחפש להזיקו, יצווה, מה עשה? יצווה אותו בניסיון, ולא יבחן את הרשעים אשר לא ישמעו. והנה כל הניסיונות שבתורה לטובת המנוסה, הכל נעשה בשבילו. רבותיי, אתה יודע שאתה יכול לקחת 40 קילו? אתה לא יודע, איך אתה יודע שאתה יכול לקחת 40 קילו? אם לקחת 10, ולקחת 15, ולקחת 20, עכשיו אתה יודע שאתה יכול לקחת גם 40. עכשיו, אחרי שניסו אותך, ואתה יכול לסחוב גם שק של 35 קילו, אתה יודע גם שגם 40. אדם יקפוץ כל החיים שלו מעל חוט של 40 סנטימטר, זה לא גדולה. מה הגדולה? אחרי שהוא קופץ 40 סנטימטר, נותנים לו 45 סנטימטר, אחר כך חצי מטר, אחר כך 60 סנטימטר, אחר כך שהוא מגיע ל-70, נופל, אומר בסדר, הבנו, 65 אתה יודע, ו-70 אתה נופל. אומר לנו, זה לא מצד המורה להתעמלות, זה מצד מה? זה כדי להוכיח לתלמיד מה הוא מסוגל. זה אומר הרמב"ן, אדם צריך לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא מתוכו. עד כאן הדברים. עם אלה הדברים נפתח. המקום הראשון שמופיע הניסיון, איכן הוא מופיע? והאלוקים ניסה את אברהם. הניסיון הראשון שמצאנו, הניסיון אצל אברהם אבינו. מה הניסיון? ויאמר השם אל אברהם, לך לך, אומרים חז"ל, ניסיון ראשון בלך לך, וניסיון אחרון בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך מארצך, וניסיון אחרון במה? בלך לך אל ארץ המוריה. פירוש דבר שהקדוש ברוך הוא מנסה, ואלה שתי הניסיונות, הראשון והאחרון נגמר בלך לך. רבותיי, אמרנו שהמקום הראשון שנקרא עקב, הוא מופיע אצל אברהם אבינו. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. כותב שם בעל הטורים, בפרשת תולדות כותב בעל הטורים. דע לך, כי הפסוק הזה יש בו י' תיבות. הפסוק הזה יש בו 10 תיבות. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. 10 תיבות. 10 תיבות יש כנגד מה? כנגד 10 הדיברות. כנגד 10 הדיברות שיש בהם עקב תיבות. בעשרת התיבות יש, 10 הדיברות יש 172 מילים. זה מה שיש. אנחנו נמצאים שבת שעברה קראנו את 10 הדיברות. והיה עקב תשמעון את הדיברות האלה שיש בהם עקב תיבות. וכנגדם נתנסה אברהם אבינו ב10 ניסיונות. ועל ידי 10 ניסיונות שנתנסה, נברא העולם ב10 מאמרות. כמה שנים שמע אברהם אבינו בקולו של הקדוש ברוך הוא? עקב אשר שמע אברהם בקולי, כמה הוא שמע? אומר הבעל הטורים, כדי איתה בנדורים, למד בית, עקב שנים, 172 שנה הוא שמע בקולו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי אברהם אבינו חי 175 שנה, שבן 3 אומר את הגמרא נדרים, למד בית, הכיר את בורו, מ3 עד 75, 175, כמה יש לך? 172 שנים. אז 172 עקב אשר שמע אברהם בקולי, קופיין בית שנים שמע אברהם בקולי. וכנגד מה שהוא שמע בקולו, ניסה אותו ב10 ניסיונות. כנגד זה קיבלנו את 10 הדיברות. וכנגד זה קיבלנו גם קופיין בית תיבות ב10 הדיברות. עד כאן בעל הטורים בפרשת תולדות. בעל הטורים בפרשת סיטרוי. 10 הדיברות מתחילים באלף ומסתיימים בכף. אנוכי השם אלוקיך ומסתיימים בכל אשר לרעיך. וזהו אך טוב לישראל, ויש בהם תרח אותיות, יש בעשרת הדיברות 620 אותיות, כנגד מה? תרי"ג מצוות, ועוד 7 הוא כותב שבן בתלות לנוח, יש כאלה שמתקנים שהכוונה ל7 מצוות מדי רבנן, זה תוספת, והגימטרי שלהם היא כתר, ולומר לך שהלומד תורה לשמה היא כתר לראשו, ואם שלא לשמה יחזור לקרת, זה אותיות כתר בהפוך. ויש בדיברות מניין תיבות כמניין עקב. ולכך רמז אליעזר בשעה שבא לקחת את רבקה. מה הוא רמז? הוא נתן לנזם זהב, כמה הוא שקל? בקע משקלו. כמה זה בקע? בקע אותיות עקב, זה מה שנתן לה.
ואחרי זה נתן לה שני צמידים על ידיה, מה היה המשקל של הצמידים? 10 זהב, משקלה, פירוש דבר, שני צמידים, רמז לשתי לוחות הברית, ו10 זהב לסיים את 10 הדיברות. כך כותב, וזהו עקב אשר שמע אברהם בקולי. אלה הדברים שמביא בעל הטורים בפרשת 10 הדיברות. רבותיי, לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם לעמוד דקה אחת, רק על מחלוקת חז"ל, בין כמה היה אברהם אבינו שהכיר את בורו. הבאנו עכשיו עקב, עקב שנים, בין 3 הכיר את בורו, זה דעה אחת. גמרא נדרים ל"ב. רבותיי, במדרש רבה, פרשה ס"ד או ד', מביאים חז"ל מחלוקת תנאים. עקב אשר שמע אברהם בקולי רבי יוחנן ורב חנינא תרוויו אמרי, בין 48 שנה הכיר אברהם את בורו. ריש לקיש אמר, בין 3 שנים הכיר אברהם את בורו. שנאמר, עקב אשר שמע אברהם בקולי. למדנו כאן מחלוקת, 3 או 48. יפה מאוד. הרמב״ם, כותב בהלכות עבודה זרה, כותב הרמב״ם, שאברהם הכיר את בורו כשהוא היה בן 40 שנה. כך כותב הרמב״ם. כותב שם למטה, הרייבד, שצריך לכתוב בין 3 שנים, לא 48. אומר הכסף פי שבגיל 3 שנים התחיל, והשלים את הידיעה שלו בקדוש ברוך הוא בגיל 40. בא גויס מימוני וכותב שצריך לומר בדברי הרמב״ם, בין ממחת שנים היה אברהם אבינו שהכיר את בורו. אז יש לנו מה? 3, 40, 48. רבותיי, יש בתשבט שהוא כותב שאברהם אבינו הכיר את בורו בגיל 52, ויש לו ראיה מגמרא. מה הראיה שלו? אברהם אבינו נולד ב-1948, ואומרת הגמרא במסכת, אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, 2000 שנותו הוא 2000 שנות תורה, 2000 שנות משיח. אם אתה אומר שהוא נולד ב-1948, ממתי מתחיל 2000 שנות תורה? מתי? כשאברהם אבינו בן כמה? 52. אם כך יש לו ראיה שהוא 52. אז מה יש לנו ראיה? 3, 40, 48, 52. בא ספר שנקרא הורים ואישי של הרב רייז מארצות הברית, ושואל שאלה מאוד מאוד יפה, באמת שאלה, כשאתה מסתכל על זה אתה פשוט תמה איך לא התבוננת בזה פעם. אומר הרב רייז, בוא תראה דבר מעניין מאוד. תשים לב שמתחילת מעשי האבות ועד סופם, התורה מדברת בקושי בחצית חייהם של האבות הקדושים. למה? בוא תראה. אברהם אבינו בגיל 3 הכיר את בורו. התורה דיברה מילה אחת על אור כשדים? התורה דיברה על הוויכוחים שניהל אברהם אבינו עם דור הפלגה? התורה מספרת מה אברהם אבינו עבר באותם 75 שנה? שום דבר לא. איפה כתוב אור כשדים? בסוף פרשת נוח כתוב, היה מטרן על פני תרח אביו, איפה? באור כשדים. אומר שם רש"י במקום, או במדרש אגדה יש, שאבא שלו, הרב תרח, מה עשה? זרק, הלך לנמרוד ואמר שהבן שלו שבר את התלמים, והוא הלך להרוג אותו, לזרוק אותו כבשן האש. ואז שאל הרן, שאל אותו נמרוד, עם מי אתה? אמר, אני בינתיים, בוא נראה מה קורה. אם אברהם ניצל, אני איתו. אם אברהם לא ניצל, אני איתך. אברהם יצא מכבשן האש, בא נמרוד, שאל אותו, תגיד, מה? אמר, אני עם אברהם. תפס אותו וזרק אותו לכבשן האש. והיה מטרן עד מטר רחבים. בלי זה אף אחד לא יודע, לא כבשן ולא אש, שום דבר. נכון שבברית בין מיתרים אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני הוצאתי אותך מאור כשדים. מילה אחת התורה לא מספרת, אתה רוצה לדעת אור כשדים, איך זרקו אותו לתוך האור הזה שהיה כל כך רחוק, וחז"ל אומרים שלקחו קלע והעיפו אותו עם קלע שיעוף באוויר וייכנס לתוך האש. תראו בחז"ל, שהגמרא אומרת בפסוחים שהקדוש ברוך הוא מופיע שמלאך גבריאל רצה לרדת למטה ולצנן את האש, ואמר הקדוש ברוך הוא, מה פתאום, אני יחיד בעולמי, הוא יחיד בעולמו, נאה ליחיד להציל את היחיד. איזה דברים שמופיעים על אור כשדים. מילה אחת לא. מילה אחת לא. אף פעם התורה לא מדברת. אברהם אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, פסוק בתהילים, פלג לשונם, ריבונו של עולם, תעשה תרווה, תבלבל את הלשון של דור הפלגה. בונים מגדל. בונים מגדל ורוצים למרוד בקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בבקשה, תבעל שמתבלה להם הלשון. אומר המדרש, ילקוט שמעוני, לא ישבתי מתי שב, מדבר באברהם, מתי שב אלו אנשי מגדל. באו ואמרו לו לאברהם, בוא וסייע לנו שאתה גיבור ונבנה מגדל וראשו בשמיים. אמר להם, הנחתם מגדל או שם השם, ואתם אומרים, נעשה לנו שם? מה עשה הקדוש ברוך הוא הפיצם, שנאמר ויפץ השם? ובפרק דרב לזר, פרק כ"ד,
ועבר אברהם בן תרח וראה אותם בונים את העיר וכללם בשם אלוקיו, שנאמר בלה, השם פלג לשונה. אומר הספר הבית הגדול שם במדרש, לאחר שכללם ביקש הקדוש ברוך הוא שיבלבל לשונם, כדי שלא יחיק איש שפת רעהו. התורה מדברת על אברהם אבינו, התורה מספרת על המגדל, שום פרטים אלא לעניין הזה. רבותיי, אני רוצה לעמוד ברשותכם. הניסיון הזה של אברהם אבינו, שמופיע פעם ראשונה, בן כמה הוא? 75. ויאמר השם אל אברהם, לך לך, ניסיון ראשון בלך לך, וניסיון אחרון בלך לך אל ארץ המוריה. מה הפער בין לך לך הזה לפער של לך לך השני? אתם יודעים מה הפער? בבקשה, זה 75, זה 137, 175, כמה שנים זה בבקשה? כמה? 52? 62, יופי, 62 שנה. אחרי עקדת יצחק מופיע עוד 3 שנים של אברהם אבינו. עוד 3 שנים. מיד מתי? אברהם אבינו חיכה עד שיצחק אבינו יהיה בן 40, ורבקה נהייתה בת 3, ועושים חתונה, ברוך השם, מביאים את רבקה ויש חתונה. מגיל 130, 140, עד גיל 175, אין מילה אחת על אברהם אבינו. בגיל 140, יצחק, שאברהם בן 140, יצחק מתחתן, ואחרי שהוא מתחתן, הוא קורא לאברהם אבינו, מביא לו את כתורה, והוא מתחתן איתה ומעמיד מנה 6 ילדים. מה כתוב? כתוב יוקשן ומדן ומדיין וישבק ושוח, 6 ילדים, וזהו, שום פרט אלא אברהם אבינו. שואל הרב רייט בספר שלו, אומר, אני לא מבין. לא מבין. אברהם אבינו עד 75 אין כלום, שום מידע, מה הוא עשה? תפרו קדים, תפר על הוויכוחים שלו, שהיה עם דור הפלגה, שום מילה לו. גמרת עם זה, אברהם אבינו הגיע 40 עד 175, 35 שנה, שום סיפור אין על אברהם אבינו. איך יכול להיות? ואני רוצה להתאים את השאלה. רבותיי, בוא נשאל, היום ברוך השם אח שרדרה. אח שרדרה, כמה ספרים יש על גדולי ישראל? כשאני הייתי ילד, היה ספר, היה החוט המשולש של החתם סופר, והיה פר הדור, דסול, זה היה הספרים שהיה. אז לקרוא על צדיקים. אני מדבר אתכם לפני 60 שנה, 55 שנה. זה היה מה שאני אספר. נראו, היום אתה נכנס לספרייה, ברוך השם, חסר לך ספרים? מהוידו ועד כוש. כל רב שמסתלק לבית עולמו, יוצאים עליו אנציקלופדיות, ברוך השם. יוצא ספר ועוד ספר ועוד ספר, ברוך השם. אתם יודעים כמה יראת שמיים זה מכניס? כמה זה מכניס מידות טובות, לרכוש לילדים מידות טובות. אתה נכנס היום לחדר, אתה מוציא, ברוך השם, ספרים, פשוט תענוג לקרוא על מידה כזאת ועל מידה כזאת, ואיך הוא עבד את השם. ונפלא, זה טוב שנדע, שלא תחשבו שצדיקים גדלו בפסגות. עברו קשיים ועברו זה ועבר זה, וקושי של פרנסה וקושי של רעב. תזכרו מה שהיה בזה, תקראו לחופץ חיים, החופץ חיים חייו ופועלו, תקראו מה שהוא עבר. החופץ חיים אשתו נכנסה פעם למאפייה, היא נכנסה למאפייה, היא הייתה מקבלת זכות בפרועת פרוטות לאסוף את הפירורים שיש במאפייה, הביאה הביתה שקית עם פירורים, השרו את זה בתוך מרק וזהו אכל. יום אחד היא חוזרת הביתה ולא היה לה כסף לקנות פירורים. החופץ חיים שואל, איפה אוכל? אומר, בעלי היקר, אין אוכל, אין כסף. מה אמר החופץ חיים? שטן, שטן! מה אתה חושב? אתה תבטל אותי מתורה? אני אלמד בלי לאכול. עוברים ניסיונות, אתה קורא את זה, אתה מקבל מושגים. כל אדם שנפטר לבית עולמו, כל גדול וגדול שהולך לבית עולמו, שכולם יאריכו ימים עד 120 שנה. אתה קורא איפה הוא נולד, איפה מי ההורים שלו, מה עשה אבא שלו, מה עשה אמא שלו, איפה הוא החלה, איפה איזה ישיבה הוא למד, מי החברותות שלו, מה הוא למד, איך הוא עשה בין הזמנים. אתה קורא דברים, אתה בראש ומתרומם. אברהם אבינו, אבא שלנו. כולם רוצים לדעת מה היה אברהם אבינו. ויאמר השם אל אברהם, לך לך. זהו, מכאן מתחיל הסיפור. 75. למה אתה לא מספר לי? בן 3 הכיר, בן 40 הכיר. ספר לי! אין שום דבר, אין שום מידע. מ-75 עד 137 עקדה, לך לך ראשון, לך לך אחרון, עוד 3 שנים חתונה של יצחק, נגמר, אין יותר שום פרטים עליו. רבותיי, בוא נלך יצחק אבינו. יצחק אבינו נולד, עושים לו ברית, אחרי הברית, ומחכים ביום מגמל את יצחק, 3 שנים. אחרי זה מה? אין שום סיפורים על יצחק. עד מתי? עד עקדה! אחרי ויגמל את יצחק, עד עקדה אין שום סיפורים. ממתי? מ-3 עד 37. 34 שנים אין שום פרטים. איפה הוא? איפה הוא? בישיבת שם ועבר. טוב, ברוך השם, שם ועבר. טוב. בגיל 37, מעלים אותו לקורבן. מה קורה אחרי זה?
לאחד מן דאמר עלה לגן עדן, אחד מן דאמר למד בישיבת שם ועבר, בסדר גמור. בגיל 40 הוא מתחתן. מ-40 עד 60 אין לו ילדים. והיתר יצחק לשם לנוכח אשתו כהכרה. יש את הבעיות, קופץ את העבודה זרה, קופץ, היא אפילו לא שואלת את יצחק. לאיפה היא הולכת לשאול? ותר לדרוש את השם ושם ועבר. היא לא, יצחק אבינו, היא תפריע לו בלימוד תורה, לשאול אותו מה הוא קופץ, לא קופץ, שום דבר לא. בגיל 60 נולדים שני ילדים, ברוך השם. נולד לנו ינקב ובינו, אשתם יושב אוהלים, והדוד שלנו, איסו וג'ינג'י, נולד ברוך השם. הוא האיש הפרוע הזה נולד, בסייעתא דשמיא, הדוד שלנו, איסו. נו, רבותיי, מה יש לנו על יעקב אבינו? אומרת התורה, עשיו היה ישעיר ויעקב אשתם יושב אוהלים. איפה הוא למד? שיבת שם ועבר, יופי, בראבו, שיבת שם ועבר. עד מתי? בגיל 15 קוראים לו, עד גיל 13, אומר רש"י, הם היו הלכו לאותו בית ספר, הלכו גם עשיו הלך לשם ועבר. בגיל 13, עשיו ברח, הלך לזה, לרדת לצות חיות, ויעקב המשיך ללמוד. בגיל 15 קוראים ליעקב אבינו, אל תשאל מה קרה. סבא נפטר, ינקב אבינו נפטר. בן כמה היה יצחוק אבינו, אברהם אבינו נפטר. נו, בן כמה היה אברהם אבינו, בן כמה היה יצחוק אבינו שאבא שלו נפטר? 75. 75. אם בשש, אבא שלו ילד אותו בגיל 100, והוא נפטר בגיל 175, הוא בן 75. יעקב אבינו בן 15, לא תשמע, יש לוויה. הסבא נפטר, הולכים ללוויה, ויעקב מכין סעודת אבלים. עושה הדשים, ברוך השם. חוזרים בחזרה, עשיו מגיע מהשדה עייף. היה עייף. אומר, תתן לי נא מן האדום, האדום הזה, בבקשה. שפוך בפנים, שופך לו בפנים, בסייעתא דשמיא את כל העדשים, יופי. ברגע שהוא אומר, אתה רוצה לקנות אוכל, בבקשה, תמכור לי את הבכורה. ג'ולי כזה שרצח ביום אחד, מה שהגמרא מביאה בבסרה, חמש עבירות עבר באותו יום, אתה תהיה כהן, אתה בכור, בבקשה, מכרק היום את בכורתך לי, בבקשה, תקנה. מכר לו את הבכורה, בלחם ולזיד עדשים. נגמר הסיפור, זה הסיפור. עד מת כמה היה יעקב אבינו? בן 15. מתי יעקב אבינו יוצא עוד פעם החוצה? אתם יודעים מתי יוצא החוצה? בגיל 63. בבקשה, תעשו חשבון. 48 שנים אין שום סיפור על יעקב אבינו. שום סיפור על יצחק אבינו. יש לו סיפור. בריבה עם אבימלך ובארות, לקח לו את הבארות, עסק, שטנה, רחובות, יש סיפור. אחד סיפור. רחובות, ממתי? מעקדה, לידת יעקב ועשיו, בארות. זהו, זה הסיפור היחידי. עד כאן. מגיע גיל 63 אצל יעקב אבינו, אמא שלו קוראת לו, אל תשאל, מה קרה? אבא רוצה לברך את עשיו, בוא, תיקח ברכות. מזיקים אותו מהישיבה, הוא מקבל את הברכות, ואז מה הוא עושה? עשיו סותם אותו, האדם שונא אותו על קבלת הברכות. בורח יעקב לישיבת שם ועבר, עד מתי? עד גיל 77. עוד 14 שנה יושב שם. רבותיי, איזה סיפורים יש לנו על יעקב אבינו? מה יש לנו, רבותיי? תעשו חשבון. מה יש לנו על יעקב? נולד בגיל 15, קיבל את הברכות, נעלם עד 63, קיבל ברכות, ומה עשה? עוד פעם לישיבה. מתי מתחילים לספר על יעקב אבינו? 77. עד מתי? עד גיל 130. 130. עד 130, מלא שרות. לבן. עובד אותו ביום, גנופתי יום, גנופתי לילה, 7 שנים עובד אותו, מגיע, הופך לו חתונה, מכניס את לאה במקום רחל, נשאר לעבוד עוד 7 שנים. ואחרי זה 14 שנה נולד יוסף, זהו, הולכים הביתה. אומר, לא, מה, מצון, מה קרה לך, צון? אוהב אותך 6 שנים בצונך, בראב, 20 שנה בבית לבן. שנתיים על הדרך, שנתיים על הדרך חוזר הביתה, בין כמה הוא פה נכנס לארץ ישראל, בין כמה היה? 99 שנים. היה בסוכות, היה בשכם, חוזר הביתה לבית לחם, בן כמה הוא? 99 שנים. מגיע לבית לחם, מתה אשתו רחל. נולד בנימין, תינוק קטן. יעקב אבינו, אלמן עם תינוק בן יומו. הולכים בחזרה וחזרה למגורי יצחק, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. חוזר בחזרה לשם. רבותיי, בארץ ישראל, אלמן מאישה אחת, תינוק, עכשיו הוא מגדל את התינוק הזה. מתי מתחילה הצרה הבאה? 9 שנים אחר כך. יעקב אבינו יוסף נכנס לארץ ישראל שהיה בן 8. מתי מכרו אותו למצרים שהיה בן 17? כמה זה 17 פחות 8? למדתם ליבה, כמה זה? 9. יופי, 9 שנים. למדתם 9 שנים, בבקשה תוסיפו עכשיו ל-99 או 9, כמה זה? 108. ב-108 מתחיל עכשיו סיפור של יוסף. כמה זמן אין לו את יוסף? 22 שנה. מתי הוא פוגש אותו? בגיל 130 שנה.
הוא בא לפני פארו, הוא אומר לו, פארו, תגיד, בן כמה אתה? אתה נראה מעט ורעים, מה קורה לך? הוא אומר, אתה יודע, תמרות עברתי, השם ירחם. נו, תספר לו את כל הסיפורים. רבותיי, מ-130 עד 147, יש סיפור? ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. זהו, מה עשה 17 שנה? מסר שיעור, מה עשה? שום דבר. ויחי יעקב יתימו מאין עולם הבא, אומרים חזל. משהו מיוחד. שואל הרב רייס בספר שלו, שאלה מאוד יפה, אומר, אני לא מבין. למה חזל הקדושים לא מספרים מה עשה יעקב אבינו בישיבת שם ועבר? למה לא מספרים מה עשה יעקב אבינו מגיל 130 עד 147? למד עם אפרים, למד עם מוישה, בחן את הנכדים, תספר משהו. שום דבר אין לך, שום סיפור. מה זה? למה התורה לא מספרת עליהם סיפורים? כמה אנחנו היינו משתוקקים לשמוע עם הגדולי ישראל בדור הזה כל סיפור, וכל שנה סיפורים חדשים. אתה מקבל סיפורים, זה מספר, הוא מספר, בסייעתא דשמיא. עם השנים, כל אחד נזכר מה היה לו עם הרב הזה, מספר, ונולדים ברוך השם ספרים על ידי זה, ואנחנו מקבלים יראת שמיים, הנכדים, הילדים, יש להם מה לקרוא בסייעתא דשמיא. אני מדבר על האבות הקדושים, כמה אנחנו משתוקקים לדעת, הביטו אל אברהם אביכם ושרת יכוללכם, הביטו אל צוך הצבתם ואל מקבת בו נוכרתם. למה התורה לא מספרת סיפורים על האבות הקדושים? כך שואל הרב רייס, והתשובה שלו, נפלאה. הקדוש ברוך הוא לא כתב בתורה שום דבר שלא קשור לניסיונות. מה שלא קשור לניסיונות לא נכתב בתורה. מה שהלך לאבות הקדושים בקלות לא נכתב. ניסיונות שעברו האבות הקדושים, זה נכתב בתורה. שיעקב אינו ישב בישיבת שם ועבר והיה לו טוב, על זה התורה לא כתבה. שהוא הגיע למצרים וחי 17 שנה, ויתימו הקדוש ברוך הוא מעין עולם הבא, זה לא כתוב בתורה. מה כתוב בתורה? שלקחו לו את יוסף, והגיע עשיו ורצה להרוג אותו, ושכם בן חמור לקח את דינה, ורחל אמנו נפטרה, זה כתוב בתורה, זה כתוב. 36 שנה חי איתו רחל אמנו ומתה. זה כתוב בתורה. מה כתוב בתורה? מלך לך ראשון ללך לך אחרון. ניסיונות כתוב בתורה. למה ניסיונות כתוב בתורה? אתה יודע למה ניסיונות כתוב בתורה? מסיבה פשוטה מאוד. אנחנו חזל. כי הניסיונות בנו את האבות. איך היינו יודעים מה זה אברהם אבינו? ומצאת את לבבו נאמן לפניך. איך ידענו שלבבו נאמן לפניך? אתה השם אלוקים אשר בחרת באברהם, למה בחרתי אותו? אומר המדרש, אם ישאל אותך אדם, תגיד, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותו מלך? למה הקדוש ברוך הוא עשה אותו עשיר? מה תגיד לו? גידולין אחר גידולין, ניסיונות אחר ניסיונות, לא נתתי לו גדולה אחרי שבדקתי אותו. אם ישאל אותך אדם, תגיד, מה פתאום יוסף מלך? תגיד לו, עמד בניסיון של אשת פוטיפר וברח, וישב 12 שנה בכלא ולא דיבר שום דבר. ניסיונות אחר ניסיונות, גידולים אחר גידולים, מפני קושת סלע. זה מה שכתוב כאן. אם ככה אומר הרב רייס, דע לך שמה שהקדוש ברוך הוא כתב כאן, זה מתוך מטרה אחת. הוא כתב לך שתדע שאם אתה עובר ניסיון, הניסיון בא לגדל אותך, זה מה שתדע. הכישלון בא לגדל אותך, הכישלון בא לחשל אותך. למה? שתדע שעל ידי זה אתה גודל. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלמד דבר נפלא ביותר. אומר הספר רוח חיים באבות. רבותיי, המשנה הראשונה בפרק ה' שנקרא השבת. 10 דורות מאדם ועד נוח. כך כתוב, 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. המשנה הבאה, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. למה אבינו? למה לא כתוב בהתחלה 10 דורות מנוח ועד אברהם? הוא לא נקרא אבינו רק לאחר שנתנסה בניסיונות. כשאברהם אבינו נתנסה בניסיונות ועמד בכולם, הוא זכה לתואר אבא. אומר רבי חיים מוולוז'ין, אתה יודע למה? כי אבא נקרא מישהו שמוריש לילדים שלו. הוא נותן לילדים שלו מהכוחות שלו. ברגע שאדם מתנסה בניסיונות ונותן לילדים מהכוח שלו, הוא נקרא אבא. אומר רבי חיים מוולוז'ין, הניסיון הזה, שאדם מתנסה לעזוב את ארץ מולדתו וללכת לאיפה? לעזוב את מרוקו ואת תימן ואת פולין ואת הונגריה ואת רומניה. לעזוב ארץ, ברוך השם, חיים טוב, עוזבים את הכל, עולים לארץ ישראל. מה המטרה של זה? מאיפה זה ינק שאדם עוזב את הכל? כותבים לו במכתב, אל תבוא לארץ, אין פה מה לאכול. הוא בא. למה הוא בא? ביומר השם אל אברהם, לך לך, אברהם אבינו הלך, השאיר מאחורה את הבית, ואת הרכוש, ואת התלמידים, את הכל, והלך לארץ ישראל. הלך לארץ ישראל ועמד בניסיון הזה,
ברגע שבן אדם עומד בניסיון, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להיות אבא. זה התפקיד שלך. עמדת בניסיון הזה, זה התפקיד שיכול לרומם אותך לדרגה של אבא. יצחק אבינו עמד בעקידה, עמד בניסיון של אבי מלך, זה מרומם אותנו. יעקב אבינו עבר בניסיונות, עבר צרת בנימין, עבר צרת יוסף, עבר צרת שמעון, עבר צרת דינה, עבר ניסיונות, רימו אותו, זה 10 פעמים. 10 מונים. רימו אותו ונשאר איתן באמונה בקדוש ברוך הוא. אדם כזה יכול להוריש לילדים שלו. כותב רבי חיים מוולוז'ין, מאיפה יש לך כוח? לבן אדם, רחמון הליצן, שמאבד ילד. מאיפה הכוח הזה לאבד ילד? אתה יודע מאיפה? הכוח הזה לאבד ילד, אתה יודע איפה נולד? נולד אצל אברום אבינו. בעקידת יצחק, שאברומינו היה מוכן לקחת את בנו יחידו ולהעלות אותו לעולה, זה נותן את הכוח לכל אדם שנתנסה בניסיון כזה. מהבית הניסיון הזה, זה הכוח שניתן לו. אתה רוצה ראיה? גמרא בגיטין. אומרת הגמרא, בשעה שחנה נתנסתה ובן אחר בן, אחד אחרי השני, מגיעים לילד העשירי, מה כתוב שם? מה כתוב? לך אצל אברהם אבינו ואמור לו, אתה עקדת אחד ואני 7. שאל הרב שך, אתה 1 ואני 7, מה זה תחרות? מה אמר? אומר לו, בזה שאתה עקדת אחד, נתת לי כוח. מה הכוח שנתת לי? נתת לי את הכוח לעמוד בניסיון הזה ולהקריב מה? להקריב 7 ילדים. הכל בא מהכוח שלך, זה הניסיון שנתת לי כוחות. אחרי שנתת לי את הכוחות האלה, נוכל ללכת לעוד דבר אחד, רבותיי. בוא נלמד סיפור. בשנת תשמ"ד, לפני כמה שנים? יש לנו כבר עוד 140 שנה, 39 שנה. הסתלק לבית עולמו מרן הבבא סאלי, זכותו תגן עלינו. בחזור מהלוויה נהרגו 4 מטובי בניה של העיר בבני ברק. הבן של האדמו"ר מספינקה, רב יצחק אייזיק, זכר צדיק לברכה, הרב מרגליות, הרב בלס והרב ברקוביץ'. 4 אנשים נהרגו מהתאונה. בהלוויה של הבן של האדמו"ר מספינקה, אמר האדמו"ר מספינקה הספד, שאין יהודי אחד שלא ניגב דמעות. אמר אדמו"ר מספינקה, אני רוצה לומר לכם דבר. הניסיון הזה של לאבד ילד, אני רוצה לתת לכם השגה, מה זה? אמר האדמו"ר מספינקה, וזה לשונו, מעשה בקבוצה של מרגלים, שנכנסה למדינה מסוימת, נכנסה למדינה ועשתה עבודה טובה. לימים נתפס אחד המרגלים, תפסו אותו על שלטונות. תפסו אותו על שלטונות, כמובן זה עונש מוות, אבל קודם כל רצו לענות אותו. רצו להוציא אותו החוצה, להגיד, מי נתן לך את המידע, מי אתה מקושר פה, מי איפה אתה עובד, מי המעסיק שלך, איך אתה מעביר את ההודעות, הכל רוצים לשחות ממנו. מרגלים שנשלחים לארץ אויב, לא נשלחים סתם ככה, זה לא טיול. מה הם נושאים? עוברים קודם כל ניסיונות, עוצרים אותם, כביכול שהם עוד פה בארץ, לפני ששולחים אותם, מענים אותם, לוקחים אותם לבתי כלא מסוימים, קושרים אותם עם הרגליים למטה והראש למטה, ומכניסים להם המכות כדי להפעיל להם את המוח, מטפטפים עליהם טיפות על הראש במשך ימים, טיק, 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 אתה לא יכול להירדם ואתה לא יכול לחיות, ואחרי זה מאסרים אותם בייסורים, עוקרים להם שיניים בלי הרדמה, מסובבים להם את היד לצד השני, שוברים להם אצבעות, הכל כדי לנסות אם הבן אדם יזמר או לא. כעד שמחליטים שהוא לא מזמר, הוא בגיבור מספיק לא לדבר, שולחים אותו. אמר האדמו"ר מספינקה, תפסו אחד כזה ושמו אותו בבית האסורים. החוקרים רקחו, שברו לו עיניים, שברו לו אצבעות, שברו לו שיניים, פירקו אותו. הוא לא זימר. עד שיום אחד ראש השבק אמר, רבותיי, אתם רוצים להוציא מן המידע, יש לי רעיון. תתפסו את הילדים שלו ותשימו את הילדים שלו בפתח של הבית הסוהר. ותענו את הילדים שלו. ושהוא ישמע את הקול של הילדים שלו, הוא יפסיק. הוא יתחיל לדבר. הלכו, תפסו את הילדים שלו. הביאו את ינקלה, הביאו את דודי, והביאו את מוישי. שמו אותם מחוץ לדלת, לא הראו אותם. שמו אותם מחוץ, תפסו את מוישי, שימו לו את הילדים, אבא! אבא, תגיד כבר, תגיד להם מי, אבא, תשחרר אותך, אבא, אבא, תשחרר אותי. תופסים את האבא שלי, אומר, אני ינקי, בבקשה, אבא, דבר, אבא, הורגים אותי פה. אין ברירה, הוא דיבר. אמר מי המפעיל שלו, מי הזה, אין ברירה. דיבר. גמר לדבר, כעבור שנים, אומר האדמו"ר, היה חילופי שבויים. היה חילופי שבויים, ושחררו אותו. בא ראש המרגלים, הוא אומר, תגיד, אתה היית הפייטר הראשי. רצו להראות דוגמה,
מי עומד בניסיונות זה אתה. קראו לך את היד לצד השני, לא ישמע את ההגה. שברו לך את האצבעות, לא אמרת כלום. שם אותך, איך אתה הראשון שזימרת? הראשון שזימר זה אתה, איך זימרת? אמר המרגל לאותו ראש המרגלים, אמר לו, תשמע חביבי, לימדתם אותנו לעמוד במכות, לימדתם אותנו לעמוד באיסורים, דבר אחד לא אימנתם אותנו. אתה יודע במה לא אימנתם אותנו? בדבר אחד. שיעמדו הילדים מחוץ לדלת ועשו להם איסורים ויצעקו, אבא! בזה לא אימנתם אותנו. הייתי מסוגל לכל המכות שנתנו לי, אבל לא הילד שצועק בחוץ. אבא, תגיד! אמר האדמור משפינקה, אדם יכול לעבוד בכל הניסיונות, אבל שמגיעים שלוקחים לך ילד, והנכדים צועקים בחוץ, אבא! ליד המיטה של האבא שלהם. אדם לא מסוגל לעמוד בניסיונות כאלה. יכלנו לעמוד בכל הניסיונות, אבל לא בניסיון כזה. מה התשובה? אמר האדמור מספינקר. הייליגה בשפר, ריבונו של עולם, אני רוצה לומר לך. אני אעמוד בניסיון. הבן שלי צחוק אייזיק נפטר, אני אעמוד בניסיון. ואתה יודע למה אני אעמוד בניסיון? בגלל שאברום הובינו עמד בניסיון. ושאברהם אבינו עמד בניסיון, נתן לי כוח לעמוד בניסיון, אז אני אעמוד בניסיון הזה. אומר רבי חיים מוולוז'ין, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך אל ארץ המוריה. שאברהם אבינו נתנסה בניסיונות האלה, הניסיונות האלה הצימו את אברהם אבינו, שנתן כוח לכל עם ישראל לעמוד בניסיונות הכי קשים. אמר אדמו"ר מספינקה, אם אברהם עמד בניסיון של עקדה סיצחוק, גם אני אעמוד בניסיון של יצחק אייזיק הבן שלי. זה הכוח שיש לעם ישראל. לכן אבות נקראים אבות. אין קוראים אבות אלא לשלושה. הכוח שיש לנו נובע מאבות הקדושים. רבותיים, אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא הזה. בא דוד המלך ואמר, ריבונו של עולם, למה אומרים אלוהי כאברום, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב? למה לא אומרים אלוקי דוד? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא סנהדרין ק"ז? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אותם ניסיתי ואותך לא ניסיתי. אתה אותך לא ניסיתי, אני לא יכול לקרוא לך אלוקי דוד. אומר לו דוד המלך, בחנני ונשני וטרפני, בבקשה, תבחן אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא כדאי לך. אתה לא תעמוד בזה. אתה רוצה לדעת, אני אפילו אגיד לך במה אני אנסה אותך. ודוד המלך, דוד המלך, בא ספר בן יהוידע, אומר, אני לא מבין, מה הוא צריך להיקרא אלוקי דוד? מוישה רבנו ביקש להיקרא אלוקי משה? אהרון ביקש להיקרא אלוקי אהרון? שואל הבן יהוידע, אז מה קרה? מה קרה? דווקא הוא ביקש, בבקשה תקרא אותי אלוקי דוד? אומר הבן יהוידע, מסיבה פשוטה, כי אבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם שלושה רגלי המרכבה. ברגלי המרכבה של הקדוש ברוך הוא, במרכבה, אחד זה אברום, אחד זה יצחוק, אחד זה יעקב. ויוד וידע דוד המלך שהוא מהו, רגל רביעי. במרכבה, אז אמר בבקשה ריבונו של עולם, כשם שאומרים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ככה יגידו גם אלוקי דוד. רבותיי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא בחנתי אותך. לא בחנתי אותך, אומר לו דוד, נשאני וצרפני ריבונו של עולם. נשאני ובחנני וצרפה כליותיי, בבקשה. אני רוצה שתבחן אותי, בבקשה. רוצה לבחון אותו? דוד המלך לא עמד במבחן. אלוקי דוד הוא לא זכה להיות. למה הוא לא זכה להיות אלוקי דוד? כי הוא לא עמד בניסיון. אבל הגמרא בפסוחים אומרת, אלוקי דוד הוא לא קיבל. אבל מה הוא קיבל? שבברכת ההפטרה אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, מגן דוד. זה הוא קיבל, כך אומרת הגמרא בפסוחים. אבל יקרא אלוקי הוא לא זכה. מי זוכה להיקרא אלוקי? אחד שעומד בניסיונות נקרא אבא. אחד שנקבל ניסיונות נקרא אבא, ואדם כזה שעומד בניסיונות יכול להיקרא אחר כך אלוקי אברום, אלוקי יצחוק ואלוקי יעקב. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו מכאן נפלא. האבות הקדושים התורה מספרת עליהם סיפורים, אתה יודע מתי? רק כאשר התורה מדברת על ניסיונות. ברגע שאברהם אבינו גמר את העקידה, מה אומר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אני מבקש ממך בקשה. מה אני בא בקשה שהוא מבקש? אני מבקש לך, ריבונו של עולם, שלא תנסה אותי יותר. כך אומר המדרש. לא תנסה אותי. אחרי שהוא גמר את כל הניסיונות, ביקש מהקדוש ברוך הוא, אל תנסה אותי יותר. ולכן, מה כתוב בחז"ל? הקדוש ברוך הוא נשבע לו שזה הניסיון האחרון.
מה כתוב בפסוק? ויאמר בי נשבעתי נאום השם. שואלים חזל, מה צורך לשבועה זו? במדרש רבה. אומרים חזל, אומר לו אברהם לקדוש ברוך הוא, ישבע לי שאין אתה מנסה אותי יותר עוד מעתה. ולא את בני יצחק. ויאמר בי נשבעתי נאום השם, אני נשבע לך שאני לא אנסה אותך יותר. לא מנסה אותך יותר, סימן שכבר אין לך יצר הרע. כי מי שיש לו יצר הרע עובר ניסויים. הוא עובר ניסיונות. היצר הרע מנסה להפיל אותו. אומרת הגמרא במסכת בבא בצרי, שלושה אלה, אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא נתן מהם את היצר הרע, כך אומרת הגמרא. אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן מהם את היצר הרע, אז גמרנו. שלושה לא שלטה בהם יצר הרע, הגמרא בבבא בצרי י"ז, ואילו הם אברהם, יצחק ויעקב, דכתיב בהם, בכל מכל כל, ויש אומרים אף דוד המלך שנאמר, ליבי חלל בקרבי. אומר הספר, אוי רבי אישי, דע לך, אדם שלא מתנשא כבר אין מה לספר עליו. אדם שחי בשלווה אין מה לספר עליו. על מה מספרים לנו? אברהם מ-75 עד 140, יש ניסיונות, יש סיפורים. אין ניסיונות, אין מה לספר יותר. אברהם אבינו מתנשא בניסיונות, יש מה לדבר. יצחק אבינו מתנשא בניסיונות, כן. עד 123 מספרים. נגמר, אין מה לספר עליו. למה? ניתן מנו יצרה. לא רק שניתן מנו יצרה. קוראים לו בחיי חיותו, קוראים אלוקי יצחק. למה? אומרים חזל, לפני שהתעבר, נחשב כמת. נחשב כמת, אפשר לקרוא אותו בחיים, מלוקי יצחק. פירוש הדבר, אחרי שהאדם גמר את ניסיונותיו, יעקב אבינו הגיע להגיע 130, אין מה לספר על מה, שהוא ישב בשלווה מעין עולם הבא, מה יש לך לספר? סיפורים! אתה רוצה לדעת למה הוא אלוקי אברום? למה הוא אלוקי יצחוק? למה אלוקי יעקב? אתה יודע למה? הוא התנסה בניסיונות. אומר דוד המלך, למה לא אומרים אלוקי דוד? לא ניסיתי אותך, אומר לקדוש ברוך הוא. בבקשה, בחנני ונסני. ניסה אותו ולא עמד בניסיון, לא קוראים לו יותר בשם הזה. עד כאן הדברים. אומרת התורה בפרשת השבוע שלנו, למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך. הקדוש ברוך הוא מענה אותך, מה המטרה של העינויים? הקדוש ברוך הוא לא מענה סתם קרה, מה המטרה? פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא רוצה שתדע לך שהמטרה היא להטיבך באחריתך, כדי שאחר כך תוכל להיקרא אלוקי אברום, אלוקי יצחוק ואלוקי יעקב. הקדוש ברוך הוא רוצה להשאיר אותך, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך הכל. הנתינה הזאת באה רק אחרי שאדם מתנשא בניסיונות. עם אלה הדברים, בוא נלמד עוד סוגיה אחת שתסגור לנו את הפינה הזאת בסייעתא דשמיא. ישנו ספר שנקרא ספר איוב. ספר איוב. בספר איוב אי אפשר ללמוד אותו ברגע אחד. זה ספר שצריך ללמוד אותו, יש דברים נפלאים שנאמרו בספר איוב. אני לא נכנס למחלוקת בגמרא, מי זה איוב, באיזה תקופה הוא היה, בתקופת אברום, בתקופת מוישה מהיוצאים של פארוי, הרי הוא התחתן עם דינה על פי דעה אחת. חוץ מזה יש אומרים שהוא רק משל, הכל נמצא בדברי חז"ל, נגמרא בבא בצרי, ועוד במאמרי חז"ל. אני רוצה ברשותכם לקרוא על איוב כמה פסוקים, וללמוד אותם בסייעתא דשמיא. איש היה בארץ עוץ. מה זה עוץ? כולנו מכירים פסוק בתורה, את עוץ בכורו, נכון? מופיע, ארץ עוץ. ושמה היה, ואיוב שמו, והיה איש האותם וישר, וירא אלוקים ושר מרע. שמעתם איזה תואר יש לו? שמעתם ארבע תוארים. תם וישר, וירא אלוקים ושר מרע. אף אחד בתנך לא זכה לארבעה תוארים. אין אחד בתנך. שזכה לארבעה תוארים כמו איוב. כותב הגאון מווילנה, כך מביא הספר אמרי חן בשמו, שהוא זכה לארבע תוארים כנגד שלושת האבות. מה שלושת האבות? ודוד המלך. יש לנו תואר שנקרא תם. מי זה תם? יפה. ישר מזה? אברום. וירא אלוקים? יצחוק. ושר מרע זה דוד. אומר הגאון מווילנה, דע לך שגדלותו של איוב גדול לו משל אברום, משל יצחוק, משל יעקב ומשל דוד. ארבע תוארים זכה הבן אדם. הוא אומר הגאון מווילנה, והשלמות שלו, מאין אלוהים בו. הכל עשר. עשר. מה עשר? ויוולדו לו שבעה בנים ושלוש בנות. כמה זה ביחד? יאללה. מה כתוב? ואם יקנהו 7,000 צאן ו-3,000 גמלים. כמה זה? עשר. כן? אתה עושה מספר קטן. 3,000 צאן זה פרנסה, 3,000 גמלים מה זה? זה מכוניות, זה טסלה, בימים ההם. יופי. ה-7,000 ו-3,000, כמה זה ביחד? ש-10, יפה. ו-500 צמד בקר, ו-500 אתונות, כמה זה?
עשר, והוא תלך הכל עשר. עשר זה מנוי למבו. עשר ספירות. מכירים? חגת נעים, חבד, מכירים? יופי. אז יש לנו עשר ספירות. יופי. האיש הזה היה מושלם. ויהי היום, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. הגיע ראש השונה. היום זה ראש השונה, כמו שכולנו יודעים מה שכותב הזוהר. התחלתי כבר להתכונן, עבר ט"ו באב, לא ימים טובים לישראל, מיד אחרי זה מתחילים להתכונן, מתחיל כבר ראש השונה, כך כתוב בחז"ל הקדושים, שמתחילים להכין את השמיים לקראת יום הדין. למה? זה 45 ימים לפני בריאת העולם. למה? יש לך 40 יום, כי 5 ימים יש לך לפני זה, מחפי באלול. מט"ו באב עד חפי באלול, כמה יש לך? 40 יום, 40 קודם יצירת הוולד, זה תחילת בריאת העולם, מתחילים להתכונן. ויהי היום ויבואו בני אלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם ויאמר השם אל השטן מאין תבוא ויען השטן את השם ויאמר משוט בארץ ומתהלך בה הלכתי להסתובב בצימרים הלכתי לראות מה הם עושים בבניאס מה הם עושים בירמוך בכנרת נו הלכתי לראות מה הם עושים ויאמר השם אל השטן שמת לבך אל עבדי איוב עשית סיבוב ראית איזה בומבוניירה יש לי? איוב! מה יש איוב? אין כמוהו בארץ! רבוי, תתחפש לך בשוט בארץ, אין כמו איוב! מה איוב? איש ירא אלוקים, ותם וישר, וירא אלוקים ושר מרע. ויען השטן את השם, ויאמר, חינם ירא איוב אלוקים? מה אתה מתפעל ממנו? מה, למה שלא ירא אלוקים? מה, חסר לו משהו? ילדים יש לו עשר, ברוך השם. ומה יש לו עשר? שבע בנים ושלוש בנות, ברוך השם. ולא להפך, נו, ברוך השם, סייעתא דשמיא. יש לו גם כסף וגם צאן וגם גמלים, ברוך השם, וגם בריאות וגם פרנסה וגם אישה. מה אתה רוצה? מושלם. אם אתה נותן לו עולם הבא, בעולם הזה, למה שיהיה עולה עבוד אלוקים? כל אחד שהקדוש ברוך הוא נותן לו, נהיה בומבוניירה, למרות שאנחנו יודעים שלא ככה. ברגע שאדם יש לו, אז מה הוא עושה? וישמן ישורון. הוא לא עשה את זה, ברוך השם. אומר לו השטן, מה, החינם ירא איוב אלוקים? ולא תסחת בעדו ועד בטוב ואת כל אשר לו. מעשה ידיו ברכת, ומקנה הוא פרץ בארץ, ואולם שלח ידך וגע בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך. בוא נראה אותך מגרד אותו קצת, בוא נראה מה הוא עושה. ברוך השם, לא התקשרו מהבנק שהצ'ק קופץ, ברוך השם, לא התכנסו מהביטוח לאומי, הכל עובד, ברוך השם, אז למה שלא יעבוד? ברוך השם, הכל טוב, וסייעתא דשמיא. בוא תגרד אותו קצת, בוא נראה מה הוא יעשה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה. אתה יכול לגעת בו, אבל לא בו ישירות. אתה יכול לקחת את הרכוש, אתה יכול לקחת את מה שאתה רוצה, דבר אחד, בוא, אל תיגע. נו, כך היה. לא נקרא את הכל עכשיו, אנחנו לא עוסקים באיוב. והיה היום, ובנה בנותם אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, ומלך בא אל איוב. ויאמר הבקר היו חורשות והאתונות רעות על ידיהם, ותיפול שווה ותיככב, ואת הנערים יכו לפי חרב, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר אש אלוקים נפלה מן השמיים, ותיבר בצאן ובנערים ותאכלם, ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר כסדים שמו שלושה ראשים ויפשטו על הגמלים, ויקחו ואת הנערים יכו לפי חרב, ועלתה רק אני לבדי להגיד לך. עוד זה מדבר וזה בא, ויאמר בניך ובנותיך אוכלים ושותים יין בבית אחיהם הבכור, ונערו הגדולה בא מעבר המדבר, ויגע בארבע פינות הבית, ויפול הנערים וימותו. ואם עלתה רק אני לבדי להגיד לך, ויקם איוב ויקרא את מעילו, ויגס את ראשו, ויפול ארצה וישתחו, ויאמר ארום יצאתי מבטן אמי, וארום אשוב לשמה, השם נתן והשם לקח, ישם השם מבורך. ובכל זאת, לא חטא איוב ולא נתן תפלה לאלוקים. איבד 10 ילדים, ממיליונר הכי גדול נשאר מנו אפס. כלום לא נשאר לו. הוא לא אמר מילה אחת, חס וחלילה, בגנותו של הקדוש ברוך הוא. מגיע ראש השנה נוסף. אשמת לבך על עבדי איוב, תראה איזה בומבוניירה. 10 ילדים איבד, את כל רכושו איבד. נשאר תמים בעבודת השם. מה אומר השטן? ריבונו של עולם. לקחת לו בנים, לקחת לו אוצון, לקחת לו בקר, לקחת לו רכוש. תגרד אותו. אותו תגרד, לא את הבנים. תגרד אותו. בוא נראה מה יהיה. אם אחרי שתגרד אותו לא יקרה כלום, יפה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא בבקשה. אבל תזכור, אתה יכול להביא לו מחלות, אבל את הנשמה שלו אל תוציא. מה שנקרא, שבור חבית ושמור ינה. מה עשה לו? הביא עליו שכין. הביא על השכין, ומה עשה איוב?
ישכון כי יהיה השכין רע מכף רגל ועד ראש ועד קודקודו, ויקח לו חרש להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר. ותאמר לו אשתו, אותך מחזיק בתומתך? אתה עדיין מאמין בקדוש ברוך הוא? ברך אלוקים ומות. אישה אומרת לו, ברך אלוקים ומות. ויאמר אליה, כדבר אחת הנבלות תדברי? מה? גם את הטוב נקבל מאת האלוקים, ואת הרע לא נקבל. ובכל זאת, לא חטא איוב בשפתיו. אומרת הגמרא, בשפתיו לא חטא, במה הוא חטא? בליבו. בלב שלו הוא כבר התחיל לחשוב. רגע, לא הבנתי. מה זה? מה קרה? עשיתי איזה עבירה? מה קרה? על מה מגיע לי העונש? כך הוא התחיל לחשוב. רבותיי, חשב, עד שזה יצא החוצה. מופיע כאן, אני מקריא לכם רק פסוק אחד. ויען איוב ויאמר, ויאמר, לו שקול ישקל כעשי והייתי והבתי במוזניי מיסו יחד? אומרת הגמרא בבבסרה, אמר איוב, מי מוכן לדון ביני לבין הקדוש ברוך הוא? בבקשה, תשימו על כף המוזניים. מה עשיתי ומה הקדוש ברוך הוא עשה לי? בבקשה, שימו על כף המוזניים. אומר רב, יש אומרים, אומר רוב, אפרי לפומי דאי אויב. אתה מזמין את הקדוש ברוך הוא לדין? בבקשה, אני רוצה לבדוק מה עשיתי ומה הקדוש ברוך הוא נתן לי. אתה מזמין אותו לדין? אומרת הגמרא במסכת בבא בסרא, אפרי לפומי דאי אויב, איך אתה מדבר בכלל? רבותיי, על מה אנחנו מדברים? על אדם שאיבד את 10 ילדיו ואת רכושו, ועכשיו הוא מתמודד עם מחלה, ואשתו אומרת לו, בבקשה, ברוך השם ומות. כך היא אומרת לו, ברך השם ומות. אמר לו, אמר רוב, רב אמר, אפרי לפומי דאי אויב, חבחוסי כלפי שמיא. ואז אומר איוב, לו יש בינינו מוכיח ישת ידו על שנינו, בבקשה, אני רוצה להזמין אותו לדין. אומר רב, אפרי לפומי דאי אויב, כלום יש עבד שמוכיח את רבו? ואז הוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, ריבונו של עולם, מה אני? ברית קראתי לעיניי, ומה אתבונן על בתולה? ריבונו של עולם, אתה רואה את העיניים שלי? על בתולה לא הסתכלתי. אתה מעניש אותי, העיניים שלי תראה מה הם. מה אומרת הגמרא, אומרו ואפרי לפומי דאי אויב? למה? אי הוא באחרינה לא הסתכל. הוא לא הסתכל על בתולה. אברום אפילו בדידי לא הסתכל. מה אתה מתגאה? אברום אבינו בגיל 75, אומר לאשתו, הנה נידעתי כי אישה יפת מראה. ואיפה היה עד עכשיו? למה? לא הסתכל, לא עניין אותו התחום הזה. אברום אבינו אומר המארשו במקום, אברום אבינו עבר 10 ניסיונות, ולא שאל את הקדוש ברוך הוא שום שאלה. ברית קראתי לעיניי, על אשתי לא הסתכלתי. אתה בא עם טענות, אומר ברית קראתי לעיניים, שמה? כל הכבוד לך, ולכן מה? ולכן מה? רבותיי, לא ניכנס לסוגיה של איוב. סוגיה קשה. אני רק רוצה לקחת דבר אחד שאומרים חז"ל בסייעתא דשמיא, וללמוד מכאן יסוד נפלא. רבותיי, בואו נקרא מדרש. אומרים חז"ל במדרש, מופיע בפסיקתא רבתי, פרשת החרמות, מופיע בילקוט שמעוני תו תו קוף חט. אשרי אדם שנגע בו איסורים וכבש חכמיו ולא קרא תגר אחר מידת הדין, כאשר באו איסורים על איוב אילו כבש כעסו ולא קרא תגר אחר מידת הדין. למידה גדולה ומשובחת היה בה. אומר רב חנינא בר פופה, אילו לא קרא תגר, כשם שאומרים בתפילה אלוהי כאברום, אלוהי כיצחוק ואלוהי כיעקב, היינו מוסיפים עוד אבא אחד, היינו קוראים בתורה אלוהי כאיוב, היינו מקבלים עוד אבא אחד, ושלוש פעמים ביום מיליוני אנשים היו אומרים אלוהי כאברום, אלוהי כיצחוק ואלוהי כיעקב ואלוהי כאיוב. ועצה נטל הקדוש ברוך הוא לעיני קדושים של מעלה, אמר להם, איוב עבד זה, דלת מידות גדולות יש בו, ישתם וישר ירא אלוקים ושר מרע. והגיעו כל אלה האיסורים, אם היה עומד בהם ולא קורא תגר, מייחל אני מחל עליו לשמי, כשם שיחלתי שמי על אבות הקדושים. ולא עשה זה, אלא כשבן שבאו אותם איסורים, התחיל מבעט ואומר, מתנני ואמצאו, ומזמיל את הקדוש ברוך הוא לדין תורה. מיד אומר לי הקדוש ברוך הוא, את תשכח עצה שנטלתי למעלה, שנאמר, ויען
השם את איוב? מה אמר לו? מי זה מחשיך עיצה במילים? כמה השכחת עיצה במילים, בלי דעת במילים שהוצאת מפיך? אומר המדרש ויאלקו שימויני, אילו לא קראת תגר כשבא עליו איסורים, כשם שאומרים אלוקי אברום, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אומרים אלוקי איוב, ולא עשה כן, אלא כיוון שבא עליו איסורים התחיל מבעט, ואמר מי יתנני ואמצאהו, שאמצא את הכל כדי להתווכח עמו על האיסורים שעשה עמי. אומר המדרש בתהילים מזמור חפביו, ארבעה שלקו, אחד לקה והיה מבעט, זה איוב, שלקה ובעט, השני זה אברום שלקה והיה שמח, השלישי לוקה ומבקש מאוהבו שלא ילקהו עוד, זה חזקיה, והרביעי אמר, למה רצויה תלויה? למה הקדוש ברוך הוא הביא איסורים? היכוני בזה, ולא עוד שאמר לדוד, שבתני השם, הוא ביקש הקדוש ברוך הוא יעמיד אותו בניסיונות. מלמדים אותנו החז"ל מה זה איוב. רבותיי, הבאתי את כל זה. בגלל שאנחנו ברוך השם נמצאים אחרי ט"ו באב, אנחנו כבר מתכוננים לראש השונה, וכל אחד ואחד צריך לדעת, שאם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת מתנה למישהו, ומי מאיתנו לא רוצה מתנה מהקדוש ברוך הוא, לבקש מהקדוש ברוך הוא זוכנו לחיים, מלך חופץ וחי וכותבנו בספר החיים, ונבקש מהקדוש ברוך הוא רשימה של בקשות, כותבנו בספר פרנסה וכלכלה וכותבנו בספר זכויות. הקדוש ברוך הוא לא מרומם בן אדם עד שלא מעמידו בניסיון, לא בתור עונש. אילו איוב לא היה מקטרג ולא מתלונן, היו אומרים היום אלוהי כי איוב. הוא היה מגיע לדרגה של אברום, יצחק, יעקב ודוד. כותב אחידו, כותב בספר שלו חומת תנ"ך, איוב, ראשי תיבות אברום, יצחק ויעקב בונוב. מה זה אברום, יצחק ויעקב בונוב? הוא מביא שכתוב בחז"ל הקדושים, בספרי הקבלה, שאיוב היה נשמתו של תרח נכנסה בו. אם נכנסה בו נשמתו של תרח, זה אבא של אברום, וסבא של יצחק, וסבא רבא של יעקב, אז כולם במשפחה שלו, כך כותב אחידו. רבותיי, למדנו שבן אדם, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו מתנה. מה הוא עושה למתנה? כשהוא רוצה לתת לו מתנה, הוא מייסר אותו. מה התפקיד של האיסורים? אתה יודע מה התפקיד של האיסורים? לרומם את האדם. כדי שהאדם יתרומם, אתה לא יודע מה יש בך. אתה חושב שאתה יכול לקפוץ רק 20 סנטימטר. מהקדוש ברוך הוא, אני ארים לך את הרף, יהיה 30 סנטימטר, ו-40 סנטימטר, ו-50 סנטימטר. ואתה תעלה ותתרומם. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל ללכת. עוד נקודה אחת נפלאה בסייעתא דשמיא. הגמרא במסכת סנהדרין שם בסוגיה של איוב אומרת הגמרא שאיוב התלונן בפני הקדוש ברוך הוא ואמר ריבונו של עולם אולי יתחייף לך בין איוב לאויב, זה אותם אותיות איוב ואויב, אולי יתחלף לך, החלטת שאני אויב שלך אז יחלטת מה שנקרא להניש אותי. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב שיתחייף לי בין איוב לאויב? כתוב בפסוק, חולל איילות תשמור. אומרת הגמרא, איילה זו פיתחה פתח חכמת צער. ובשעה שקורעת הלדת, אני מזמין לה דרקון שמקישה בבית הרחם. הוא מתרפא ויולדת. היא צריכה ללדת, שוכבת על הרצפה, מילדות הן, הרחם של הצער. היא צועקת גונחת מיסורים. העובר לא יוצא, קדוש ברוך הוא מביא נחש, נותן לה הקשה, נפתח הרחם ויולדת. ואלמלא מקדים את הקשתו רגע אחד, איילה מתה. אם הוא מאחר רגע אחד, איילה מתה מהצער של הלידה. ומה הקדוש ברוך הוא עושה? על הדקה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בין דקה לפני לדקה אחרי לא התחלף לי, התחלף לי בין אויב לאיוב, מה קרה? הכל בסדר אצלה. כותב הספר ווי העמודים וחשוקיהם, הנה טבע איילה שצד הנחשים. איילה אוכלת נחשים, עד עכשיו ידעתי שחתולים אוכלים נחשים. אומר איילות, אוכלים נחשים. מאיפה לומדים את זה? כותב חובת הלבבות, פרק ג', כותב שער הביטחון, פרק ג', הקדוש ברוך הוא טבע בטבע עכברים, החתולים, לאכול עכברים. זהו. מאיפה הם יודעים שזה טעים? מנסים. כנראה אלה שבני ברק לא כל כך טעימים. בקיצור, הקדוש ברוך הוא מביא חתולים, והחתולים אוכלים את העכברים. בראבו. אומרת הגמרא, יש לך עוד דבר. ישנם עופרות שאוכלים רק דגים. אוכלים דגים, שלדג, יש לו פה כזה, נכון? נכניס קרפיון שלם, ברוך השם, אוכל. מאיפה הוא ידעתי לאכול קרפיונים? אולי טוב לו פיצה. תנסה גם נכנס בתוכו כזה אחד שלם.
נו, למה אתה מנסה? הקדוש אומר, בוא אבא, אתה תאכל ברבדים דגים, מביא אותו, אכל את זה, אכל את זה, אכל את זה, לא טוב, נכנס לתוכו, אכל בו, אופ, זה טעים, יופי. אומרים חז"ל, וכן האיילות, אומר חובת הלבבות, אוכלים הר הנחשים. אומר רבי יהודה ורבי סימון, בית שיש בו נחשים, אתה רוצה לסלק, אתה לא מביא את הלוקד הלאומי. מה אתה עושה? אתה מביא קרן של איל, מכניס בתוכו השען, הוא מריח את הריח שיוצא מהקרן של איילה, הנחש בורח. לידיעתכם, יש לכם נחש, בבקשה, תביאו קרן של איילה, תכניסו בפופו, תעשו השען, והיא בורחת. יפה מאוד. יוצא שמה, אחד האויבים המרכזיים של איילה מזה, נחש. נחש. כאשר נחש, כאשר איילה שוכבת על הרצפה לפני לידה, לא יכולה לזוז. לא יכולה לזוז. פתאום בא נחש, מגיע קוברה, מגיע נחש פתאום שחור, אומר, הנה, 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 אני עכשיו אתן לביס, אני אחסל את זאת, שהרגה את אבא שלי עליו השלום. הוא בא מרחוק עם צי הברן, מגיע נותן הקשה, אומר, יש, הרגתי אותה. באותו רגע מה קורה? מה זה טוב? נולד לוקד נחשים חדש. הבנת? אתה נותן הקשה, ואומר, הרגתי אותה, בראבו, חוזר למאורה, אומר, חבר'ה, חיסלתי אותה. לא רק שלא חיסלת אותה, אבל ילד עכשיו אייל חדש, שעכשיו הוא יהרוג אותך, החדש הזה. מה זה? מה כתוב כאן? אומר, כושבוכו לאיוב, מה אתה חושב? התחלף לי בין איוב לאויב? אם לא מתחלף לי בדרגה אחת, בשנייה אחת של מה? שנייה אחת של בן איילה, הנחש בדקות קודם, או דקה אחר כך, לא התחלף לי. אז מתחלף לי בין איוב לאויב? מה כתוב כאן? אומר הקדוש ברוך הוא לאי אויב, שאתה חוטף הקשה, נראה לך שהקשה הזאת הולכת להרוג אותך, כמו שהנחש בטוח שהולך להרוג את איילה. הקשה הזאת הולכת להרוג אף אחד. אתה יודע מה הולך לעשות איילה? הקשה הזאת מביאה איילה חדשה! יש חיים חדשים שצומחים עכשיו באמצעות הקשה הזאת. היא עובדה לך שכל ניסיון, אם היית עומד בו, היה צומח מעלה נוספת לאיוב. לא עמדת בזה. לא עמדת מזה, אמר לו, תסבונן באיילה בקשה, כל ההשקשה שקורית. למה הבאתי את זה? רבותיי, פתחנו את השיעור שלנו ואמרנו, הניסיונות הקשים שנתנסה אברהם אבינו, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם. מה כתוב כאן? אומר עם ישראל, ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכחני. אנשים חושבים לפעמים שהקדוש ברוך הוא שוכח אותם. לאדם יש בבית בנים ובנות שלא התחתנו, והבנים בן 24 והבת בת 25 ו-26. והבן אדם אומר, ותאמר ציון, עזבני השם והשם שכחני. ריבונו של עולם, למה אין לי שידוכים? יש לי בבית 5 ילדים בשידוכים. ותאמר ציון, עזבני השם. האדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא נטש אותו. אני מבטיח לכם שהקדוש ברוך הוא לא נטש אף אחד. אדם חולה במחלה וחושב, הקדוש ברוך הוא נטש אותי. אדם נמצא בקשיי פרנסה וחושב, הקדוש ברוך הוא נטש אותי. ויאמר תאמר ציון, עזבני השם, זה לא רק ציון. זה משה ודוד ויחזקאל ואברהם ושרה ודבורה, וכל מה שאתם רוצים. עזבני השם והשם שכחני. אומר הקדוש ברוך הוא, מה? שכחתי אותך. אין על כפיי חכותיך. השמות של אלה שצריכים שידוכים נמצאים לידי באלפון. מה אתה חושב, ששכחתי אותך? לא שכחתי אף אחד. כל יהודי שפונה אליי רשום אצלי, אני יודע מה. תסמוך על הקדוש ברוך הוא שיביא את הדרקון. הצרה הזאת תביא לך לידה, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא לא החליף בין איוב לאויב. כולנו אוהבים של הקדוש ברוך הוא ואוהב אותנו. הביטו אל אברהם אביכם וצרה תחוללכם. הוא הבטיח לאברהם שידוך, הוא הבטיח לאברהם ילדים, הוא צריך לחכות 25 שנה. למה? הקדוש ברוך הוא יודע למה. לקדוש ברוך הוא יש תוכנית מסודרת. ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. איפה מופיע פעם ראשונה המילה שכחה בתורה? ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אומר המדרש רבי בראשית רבו פחת, אומר הקדוש ברוך הוא ליוסף, שר המשקים שכח אותך, אני לא אשכחך. מי מחכה לאברהם ושרה שהיו זקנים שיוולד להם בן?
מי מחכה ליעקב שעבר במקלו את הירדן, שיפרוץ לרוב ויעשיר. מי מחכה ליוסף שעברו עליו כל הצרות האלה עד שנהיה מלך. מי מחכה למוישה שהושלח ביאור עד שיהיה המנהיג של עם ישראל. מי מחכה לרות שהייתה גיורת שתחזור למלכות, מלכות ישראל. מי מחכה לדוד שיהיה מלך על כל העולם. מי מחכה ליהויכין שיצא מבית האסורים. מי מחכה לחנניה, מישאל ועזריה שיצאו מתוך כבשן האש. מי מחכה להמן, שמה יעשה הקדוש ברוך הוא, שיהרוג אותו ויתלה אותו על העץ. מי מחכה לגלויות שיהיו לשם ולתגלה. מי מחכה לסוכת דוד הנופלת. אדם חושב, התומר ציון, עזבני השם והשם שכחני. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף אחד. הקדוש ברוך הוא זוכר כל אחד, וכל צרה זה כמו הקשה של הנחש, שבסוף תביא רווחה שלמה. וזה מה שאומר הנביא. איך הנביא מסיים? כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. ויעשם מדברה כעדן וערבתה כגן השם, ששון ושמחה ימצא בה תודה וכל זמרה. הנביא מבטיח לנו שבכל בית בעם ישראל בסוף יגיעו קורבן תודה. תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהבאת לי שידוך, תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהבאת לי פרנסה, תודה רבה הקדוש ברוך הוא שהבאת לי בריאות, ונזכה בעזרת השם לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.